עוד! יופי, בסדר גם. שוב אנחנו ברמת גן, תאמינו לי אנחנו כאן ופה ושם יש עוד כמה וכמה אוהדים, אנחנו קצת רגילים לראות בזמן האחרון את היציעים ממול הריקים ברמת גן, מה גביע הטוטו אומנם, אבל הפועל פתח תקווה ומועדון ספורט אשדוד, קבוצות שלא ממש מביאות קהל, למרות שהמעמד הזה נחשב כמעמד מחייב פחות או יותר, כנראה שלרוב האוהדים יש מה לעשות בשעות האלה והם נמצאים במקום אחר. השופט שטרית מוביל את הקבוצות אל קר הדשא. שטרית ינהל את המשחק הזה יחד עם רסן סולטן ועם רן לייכט. הפועל פתח תקווה רוצה לזכות היום כדי להפוך לסיינית בכדורגל הישראלי. זכייה של הפועל פתח תקווה היום תהיה הרביעית שלה, ואז היא תהיה הזוכה יותר מכל קבוצה אחרת. אשדוד עם הופעה שנייה בסך הכל במעמד הזה, והיא מחפשת תואר שיהיה התואר הראשון בהיסטוריה שלה בכלל. אנחנו עם ההמנון הלאומי. נלך להרכבים עכשיו, תחילה הפועל פתח תקווה, ערב טוב שלומי. ערב טוב רמי, אז הפועל פתח תקווה לא זכתה בתואר מאז 91-92, אז היא זכתה בגביע המדינה בכדורגל, ולפני המשחק הזה דיברו עם השחקנים וביקשו מהם אל תפספסו את ההזדמנות הזאת שניתנה לנו ותזכו בתואר אחרי הרבה מאוד שנים. אז מי שאמורים לעשות את העבודה אלו הם ה-11 שפותחים היום. דור קשטן מעלה היום בשער את רפי כהן, בהגנה קליי מסבן, גורישיץ', חיימוביץ' ואדורם קייסי, בקישור יחיאל יוקן, בוקסנבוים, שבחון וחסן, בחוד ישחק שלומי ארבטמן. כן, המאמן דרור קשטן מציב מערך של 4-5-1, כאשר בחוד ההתקפה שלומי ארבטמן בודד, ואני מקווה מאוד בשבילו שזה יספיק. כן, אז חוג אוהדי הפועל פתח תקווה אמר לאוהדים, זהו צו 8, תגיעו כולכם לאצטדיון כדי שנוכל לקחת תואר. אז אפשר אולי ממבט לחטוף ביציעים לראות שלפחות מבחינת הקהל הפועל פתח תקווה מובילה על ממסע מחשדות. בואו נשמע מה קורה באשדוד. מירי אליקים, ערב טוב. תודה רבה שלומי. אז אשדוד הגיעו הישר מההלוויה של נשיא המועדון מישל אזורי שנפטר הבוקר. בקבוצה היו צריכים להיות בכפר מכבייה בצהריים ולהגיע מכאן, אבל כל זה בוטל. בשעה 3 הייתה ההלוויה, השחקנים והנהלה היו שם, ובסופו של דבר הם הגיעו יחסית די מאוחר להצטדיון רמת גן. לגבי הרכב הקבוצה, בשער יעמוד אסי רחמים, הגנה אמיר אלקריף, אריק ג'פור, מנואל פפו, אדיר טובול, בקישור אייל מושלינו, דוד רביבו, עמנואל אביידה, יניב עזרן, שי הולצמן ופליקס אובוקה, שלושתם בחוד. אם כן, המאמן יוסי מזרחי מאמר על כל הקופה, 4-3-3, זה סגנון המשחק של יוסי היום, כאשר שלושה קשרים ושלושה חלוצים אימת הגנות ליגת העל שלנו, פליקס אובוקה, שי הולצמן ויניב עזרן. אנחנו עם דקת דומיה ועכשיו כל הרוח מוכן לגמר גביע הטוטו,
הפועל פתח תקווה נגד מועדון ספורט אשדוד. ההצגה הגדולה של הפועל פתח תקווה בחצי הגמר, כאשר הביסה 5-1 את מכבי חיפה. אשדוד הסתפקה בתוצאה הרבה יותר צנועה באותו מעמד כאן ברמת גן נגד בני יהודה 2-0. אנחנו נגדים אל השופט שטרית, איכשהו השם שלו השתרבב למאומה הגדולה שהולכת באיגוד השופטים. יש לא, יותר מראש אחד שם, אחד רצה ששטרית, אחד רצה שופט אחר היום. כל שבת אנחנו שומעים על חילוקי דעות בלשון המעטה שם באשר לשיבוץ השופטים בשבת. אז אל תגידו שלא מעניין ולא שמח. בכל מקרה, נכון לרגע זה, המשרוקית היא של שטרית, ואנחנו יוצאים לדרך. אשדוד צהוב אדום, פתח תקווה כחול. מספר 17 זה אג' יפור. גול. רביבו. הוא הולך אל קריף, אבל הוא מגיע אליו. יש כאן עבירה של אל קריף על בוקסנבוים. אמיר אל קריף פותח היום בהרכב של מזרחי, אחרי שלא עשה את זה בשני משחקי הליגה האחרונים, ורק באחד מהם הוקם מהספסל. ללא ספק רמי, אנחנו נראה במיוחד בפתיחת המשחק את שחקני הפועל פתח תקווה שולטים במרכז השדה, מאחר ושחקני אשדוד עם שני קשרים התקפיים ורק קשר הגנתי אחד מול חמישה שחקני קישור של הפועל פתח תקווה. כדור של הגנת מועדון ספורט אשדוד. אנחנו גם נראה שמירה על הולצמן, איש מקבל עכשיו את הכדור, ובדרך כלל גם יודע את הדרך אל הרשת. חסן ארבייטמן, אבל מתערב שם מושנינו ולוקח. רואים כדור ארוך, אין כאן נבדל, טובול מקבל מצוין בצד שמאל ומוצא את עזרן. כדור בסופו של דבר מהרגל שלו פוקה, הולך החוצה, אבל להגנה שפתח תקווה נותנת קצת חופש פעולה. גם אובוקה ואולצמן לא היו ממש מחוסים, תראו את כמה אובוקה חופשי, רק הוא לא מצליח לנטף את הכדור לכיוון הנכון. ללא ספק השחקנים של מועדון ספורט אשדוד הרבה יותר מוכשרים מאלה של פתח תקווה. יש כל כך הרבה שחקנים בעלי יכולות טכניות בלתי רגילות. זה אובוק שעכשיו ראינו אותו, זה שי הולצמן, זה יניב עזרן הכישרוני, וכמובן עמנואל אביידה ודוד רביבו בחוליית הכישור. שפחון ינסה לעשות משהו מהכדור הזה. עבירה אין, אבל כדור חוץ יהיה. למספר 17, ג'פור, זהו כמר גביע טוטו שלישי ברציפות. ג'פור זכה לפני שנתיים עם מכבי חיפה והפסיד איתה בעונה שעברה. רפי כהן, הקפטן של הפועל פתח תקווה בשער. הקפטן בצד השני הוא שי הולצמן. אחד מהשניים יניף מאוחר יותר הערב את הגביע הזה. מנור חסן הולך טוב מאוד על שבחון, ושבחון חסר מישהו בצד שמאל, הולך על ארבייטמן, אבל לא מוצא אותו. זהו פפו. מוז'נינו. בידי. שוב אשדוד מנסה בכדור ארוך. שוב בוקה. צריך מול שלושה שחקנים של הפועל פתח תקווה גם להשתלט על הכדור וגם לתת אותו לעזרן. קלמי סבן על עזרן. אובוקה נתקל שם ברגל של אחד משחקני פתח תקווה. השופט שטרית עומד קרוב מאוד
כדי לוודא שאכן פנדל לא היה שם. ידה על קריף, חסן הולך איתו ועל קריף מצליח לעבור, נותן את הכדור להולצמן, הולצמן מנסה לחדור, על קריף עוזר לו, הכדור עדיין בשליטה של אשדוד, הולצמן עכשיו מפנה את הכדור וחוזר לאמצע הרחבה כדי אולי לקבל שם מסירה, על קריף האיש שחולל את המורמה קודם ממשיך עם השליטה של אשדוד על הכדור, ועכשיו זה עובר לצד השני אל טובול. שלקח הכי הרבה תארים בכדורגל הישראלי, דרור קשטן, רוצה להוסיף עוד אחד הערב עם פתח תקווה. שניים מהתארים של קשטן היו זכיות בגביע הטוטו. שוב צריך להוכל טובול, טובול מנתן את הכדור מצוין, אבל יוריצ'יץ' מרחיק. עכשיו אשדוד עם רביבו שמכניס את הכדור, ניסיון של הגנת פתח תקווה ללכוד את אשדוד בנבדל, ניסיון שכמעט עולה להם ביוקר. יפו על קריף, על מושנינו, הולצמן עשו יפה של בוקסנבורג, העברה של הולצמן, היה קצת עצפני שי הולצמן למשחק היום. אם זה לא פאול אז מה פאול? גם דרור קשטן לא מרוצה משבע הדקות הראשונות של קבוצתו, במקום ללכת וללחוץ את אשדוד בחלק המגרש שלה, שחקניה הולכים אחורנית, כמעט מגיעים עד לקו ההגנה האחרון, שדהיינו שני הבלמים, ולכן מועדון ספורט אשדוד מניע את הכדור בחופשיות. חסן מקבל את הכדור בצד שמאל, לא מקבל ממש, כי הקריף מקדים אותו ומרחיק החוצה. הולך אל בוקסנבוים, בוקסנבוים הולך אל שבחון, התקפה עדיין של פתח תקווה, ויוקן עם הכדור מצד ימין, החכה של אלמוז'נינו, פופוקה, ועכשיו את ג'פו, רביבו, עוד זמן ננסה לעשות משהו בין שניים, אבל השניים האלה הם שני הבלמים של פתח תקווה, וקשה מאוד להסתדר לבד מול השניים האלה. יוריצ'יץ' וחיימוביץ', בוקסנבוים הוא איש מנווט את השחקן, את המשחק של הפועל פתח תקווה במרכז השדה. יוריצ'יץ', עכשיו חיימוביץ', שוב כדור ארוך ושוב לעברו של חסן בצד שמאל, מגיע בסופו של דבר לאסי רחמים השוער של אשדוד. זה מעניין אצל מועדון ספורט אשדוד, למרות ההרכב הסופר התקפי שהציב יוסי מזרחי, כאשר הקבוצה מתגוננת אתה רואה את כל השחקנים שלו חוצים את קו מחצית המגרש, ומשם מתחילים לעשות את המגננה. you
קייסי עכשיו עולה כדי לעזור, שבחון לא מקבל את הכדור על קו תיבת החמש. תקווה תתחיל את זה שוב, מקלמי סבא. יוחן מצליח להחזיק את הכדור, להחזיר אותו. שבחון מנסה לחטוף, ויש שם עבירה עליו, כדור חופשי לפתח תקווה. עבירה של פפו. וזה מצב אידיאלי לביתה, לבועט ברגל שמאל, ולפתח תקווה יש כמובן את מנור חסן. אין לי ספק שהוא יחפש את שערו של אסי רחמים. כשמנור חסן מסתכל על השער של אסי רחמים, הוא גם רואה אותו, אין ממש חומה של אשדוד לקראת הפעיטה הזאת. והנה בא הכדור, ורחמים משמיט ולוקח בפעם השנייה. אמרנו, צריך להיזהר מהבעיטות של האיש הזה, מנור חסן. חסן יש גם מסורת של כיבושים מול אשדוד. בארבע מחמש העונות האחרונות הוא מצא את הרשת של אשדוד. יוקן לפתח תקווה. שוב יוסי שיפון, איש שסוחט את העבירה. ג'וריצ'יץ', חיימוביץ', הבלם הצעיר של פתח תקווה שמחר ימלאו לו 22 שנים. שמע, ועושה עבודה טובה מאז הגיע דרור קשטן להפועל פתח תקווה. נישל מעמדת הבלם הקדמי את אבי יחיאל שמצא עצמו מדי פעם על הספסל. היום אמנם בהרכב הראשון אבי יחיאל, אבל זאב חיימוביץ' עושה עונה מצוינת. חסן עם הביתה. יש מספיק שחקנים של אשדוד שם כדי לאות על הכדור ולהרחיק אותו. רביבו. חדש של ג'וריצ'יץ'. תחת הלחץ של יניב עזרן. עוד צעיר מקומי שאנחנו מצפים לגדולות ממנו. ייקח לו איזה שנתיים שלוש. הוא עדיין בצעדים הראשונים שלו. גם בנבחרת האולימפית הוא נתן שני משחקים מצוינים נגד הצרפתים והאירים, וכמובן עשו בחוכמה רבה במועדון ספורט אשדוד בעונה שעברה כאשר השאילו אותו להפועל רעננה על מנת להתבשל קצת. הוא חזר במלוא כוחו. רביבו אביידה. עכשיו יבוא על מושלינו. בידה. רביבו, צריך להיזהר, יוקן כמעט חוטף לו את הכדור. בסופו של דבר סבן עושה את זה, אבל עזרן בא כדי לתקן. רביבו, עזרן. אשדוד. תניף דל של הולצמן. השוער שלו רפי כהן. ג'וריצ'יץ'. קייסי. שניים הולכים על חסן והכדור בסופו של דבר בחוץ. 86, 90, 91, אלה השנים שבהם זכתה פתח תקווה בתואר הזה. שלוש זכיות, גם היריבה העירונית של המכבי פתח תקווה עם שלוש זכיות. וכאמור, זכייה רביעית, היום תציב את הפועל פתח תקווה בראש הדירוג עם זכיות C, המפעל הזה בקביעת אותו. כל פתח תקווה חייבת להחזיק בכדור, להניע את הכדור מרגל לרגל ולא להתבסס רק על מסירות ארוכות למנור חסן. שנינו.
שוורצמן צריך לחלץ את הכדור על קריף יבוא לעזור כרגיל מצד ימין. הנה בא הכדור של על קריף ישר לידיים של רפי כהן. רפי כהן זכה עם מכבי חיפה וגביע את אותו לפני 11 שנים וב-97 הפסיד עם הפועל חיפה נגמר קריע את אותו לבני יהודה. שבחון הצליח להגיע לחסן עם המסירה הזאת. אז ירחמים נפצע כאן בחצי גמר גביע הטוטו, לא השלים את המשחק ההוא נגד בני יהודה. אבל יש לומר שלאשדוד יש שוער מחליף שהיא מרבה להשתמש בו, בן ישי, ולאו דווקא במקרים של פציעות אצל אסי רחם. תשמע, אתה צודק בכל מילה רמי. אסי רחמים היה עונה במספר מחזורים פשוט רע מאוד, הרבה מאוד שערים באשמתו. הבוקר עכשיו עם הכדור לאשדוד, אבל בוקסינג בו מצוין, צריך להשתחל שם ולהחזיר את הכדור אל השוער. ולא במועדון ספורט אשדוד לא אהבו את הבקשה של הפועל באר שבע להשאיל את יניב בן ישי באמצע העונה לפועל באר שבע, והשאירו אותו כאן במועדון כי הם יודעים למה. תמיד טוב שיהיו שני שוערים ברמה טובה, אחד על הספסל, וכשצריך אותו הוא יכול לשחק ברכב הראשון בלא כל בעיה. חסן בא לעזור לקייסי משום שעל קריף עושה לא מעט מאומות שם באגף ימין של התקפת אשדוד. אל קריף חוזר השנה לאשדוד אחרי שבעונה שעברה הוא שיחק בהפועל פתח תקווה, קבוצה שנגדה הוא משחק היום. אמנם הוא רשם רק 11 הופעות בליגה, אבל הוא לבש בעונה שעברה כאמור את המדים הכחולים. עכשיו הוא שוב בבית. פאפו לאשדוד, עושה להכניס בין שניים את טובול, סבא ממהר להרחיק, אבל בוקסינגבוים לא משיג את הכדור הזה. ונגעת במנור חסן שעושה הגנה, יורד עמוק עמוק לתוך חלק המגרש של קבוצתו, אין לו ברירות, כי אצל דרור קשטן אם הוא לא יעבוד הוא יישב בחוץ, וכבר דרור קשטן עשה לו מספר סדרות חינוך, וכנראה שהוא יפנים את העניין הזה, ומנור חסן בתקופה האחרונה עושה גם הגנה בצד עבודה התקפית טובה. חוץ לאשדוד יכול לקחת אותו טובול. אוקיי, בין ה-19 יותר לבשל שערים עבור אשדוד מאשר לכבוש. 7 בישולים בצד 3 שערים יש לו בליגה העונה. הוא ארוך ללא שום כתובת של חיימוביץ'. אז אמרנו זהו, 18 דקות, אנחנו חשבנו שפתח תקווה זאת שתשלוט במרכז השדה, אבל הבחורה נתונה בינתיים לצהובים אדומים מאשדוד. חד משמעי, האשדוד טובה יותר, מניעה יותר נכון את הכדור, וזה איך שלך, אולי תבשל לנו שם. קריף אפי כהן נאלץ לצאת מהשער כדי לקחת את זה. שלומי ארבטמן, משחק חלוץ בודד, הוא כמעט ולא נגע בכדור, לא מעורב במשחק, מנסה לנוע ימין, לנוע שמאלה, אבל הוא לא מקבל את הכדורים, כי שחקני הקישור של הפועל פתח תקווה היום לא נמצאים בכושר טוב, במיוחד לא ב-19 דקות האלה. מה שלדעתי צריך לעשות דרור קשטן, הוא חייב להכניס עוד חלוץ לצידו של ארבטמן, כי יהיה לו הרבה יותר קל, וארז אליאב בהחלט בא בחשבון, לאחר שחזר מפציעה וגם קבע שער יפה נגד מכבי חיפה. שאלה בדיוק מהספסל, באותו משחק. אבל אמרנו זה קשטן, סמוך עליו שהוא כבר ימצא את הפתרון. מה לעשות עם המשחק הזה שהוא עדיין צעיר ביותר, 19 דקות בלבד. ויכול מאוד להיות שזה גם נוח לו שאשדוד שולטת ואשדוד מתלהבת ואשדוד תוקפת, והוא בשלו עם השקט שלו, עם הניסיון שלו, אבל אתה רואה עליו שהוא עצבני. דווקא נראה, הוא נראה לי מאוד רגוע. מאוד רגוע.
שבחון. חסן. כדור לא טוב. גם יוקן וגם ארבייטמן שיבעו לכדור הזה. חסן עדיין לא יפס את הרגל. ראינו את זה בהתקפה הקודמת מצד שמאל. אנחנו רואים את זה גם עכשיו. גם אצל חסן. זה עוד יבוא. הולצמן. לא מאבק קשה היום עם חיימוביץ'. חיימוביץ' גבוה לא פחות ממנו וגם קצת יותר בשרי ממנו. עד עכשיו איגוד השופטים צריך להיות מרוצה מהיכולת של שטרית, לא רמי? לא הייתה לו הרבה עבודה, לא היו לו הרבה קשיים. דבוקה של שחקנים של אשדוד הולכת לתוך הרחבה עכשיו לקראת הכדור הזה של רביבו! זה בידיים של רפיקה. ניסיון של עזרן להגיע. עכשיו על מושנינו. קריף. פאפו. עכשיו טובול. דוד רביבו בידה מקשיב אל הקריף בינתיים האופציה הכי טובה של אשדוד עשה קצת מורמות מהצד שלו עזרן נכנס בידה לא קרוב מספיק כדי לעזור לו קייסי מחלץ את הכדור הזה אבל אף אחד לא מביא בחשבון את רביבו ורביבו עכשיו נכנס ואשדוד יוצאת עם קרן חבר'ה של מזרחי טובים 22 הדקות הראשונות מהיריבים שלהם האם הם יצליחו לממש את זה עכשיו גם לשער את ג'פור עולה שם גבוה אבל הוא לא מגיע לכדור רפי כהן מקדים אותו חסן יוקן ארבייטמן מרים שם את היד רוצה את הכדור אין כאן עבירה יוקן לטעמו של שטרית נופל על הדשא השופט מאפשר לאשדוד לצאת להתקפה חדשה אשדוד לא מנצלת את זה מוקסנבוי סבן טוברו מרחק דור של קלמי סבן בעימות הזה בין השוער הרחמים לבין ארבייטמן טוב, ארבייטמן זה לא זה שבחון בוא נראה מה קרה שם שופט מסמן כדור חוץ להגנת אשדוד ושני החבר'ה זקוקים שם לטיפול כדור מצוין של קלמי סבן פנימה עם הפלש אסי רחמים יצא טוב אבל יוסי שבחון גם ביצע עליו עבירה כי בתיבת חמשת המטרים כל נגיעה בשוער זה כדור חופשי לזכות השוער הפעם השופט שי שטרית לא שרק על כדור כזה אלא הורה על כדור לזכות ההגנה של אשדוד מהנגיחה של יוסי שבחון כאמור, גמר שני למועדון ספורט אשדוד, גמר גביע טוטו שני, לפני שלוש שנים, בשנת 2002, הם הגיעו לכאן לגמר נגד הפועל תל אביב והפסידו 4-2. שני
חלק מהשחקנים כמו אל קריף וטובול ששיחקו גם בגמר ההוא. וכמובן רביבו שגם כבש באותו גמר, מה שלא עזר כל כך לקבוצה מאשדוד. עשרים וחמש דקות כמעט של משחק. דני נוימן מחפש את הציון בינתיים לתת, מתלבט בין מספיק בקושי לבינוני מינוס. לא, למספיק. טוב. מה, לא ראינו את השוערים מזיעים, לא ראינו את השוערים נופלים. אתה, כל המשחק רובו כולו במרכז השדה עם יתרון קל למועדון ספורט אשדוד. הפועל פתח תקווה לא הגיע עד עכשיו לאצטדיון רמת גן, משחקת לא נכון על כדורים ארוכים סתמיים לעברם של שלומי ארבטמן, מאבדת כדורים, ואולי תעשה אתה עם זה משהו רמי. אוקסנבוים לא עשה כאשר הוא הבאת את הכדור ונתן אותו ונתן על האשדוד, ו... הכדור הזה הולך לרשת החיצונית. עוד רגע, והתחלנו לנסח משפט שהטעות של בוקסנבוים עלתה לפתח תקווה בשער, אבל אם יש שחקן מאוד שמח כרגע על קר הדשא ברמת גן, זה בוקסנבוים. עבר בשלום העניין. כן, ידע. וראינו רמי דאבל פס יפה מאוד של שחקני אשדוד בסיום הדאבל פס, בעיטה מצוינת של ידע. אבל אנחנו, יש לנו עוד תקווה. מה, אתה מאשדוד אתה? לא, אני מהכדורגל הטוב. מהאום. עבירה על רביבו. קוריצ'יץ'. מחכים עדיין למהלך ההתקפי האמיתי הראשון של פתח תקווה. בוקסנבוים ואלי סבן, יוקר תומך בו בצד ימין, סבן חודר לאמצע, מחפש את יוקר ומוצא אותו עכשיו, שניים רוצים את המסירה, ארבייטמן גם יורד אחורנית כדי לנסות ולקחת את הכדור הזה ומצליח לשים את הרגל, אבל הביידה שוב עם הכדור לצהובים אדומים. זרן יוקן סבן, אין עבירה. עושה שבחון, משקיע המון, כמעט ולא הולך, הוא כל הזמן רץ, אבל במקרה הזה הוא לא קיבל את השריקה לעבירה, ובצדק. הולצמן, אביידה, שוב על קריף, על קייסי. הפעם זהו ג'וריצ'יץ' שחותך את מהלך הכדור הזה לחוץ. מה, לא יעזור לדרור קשטן שום דבר, רמי. אם הוא לא יתעשת ויבצע חילוף. למה, למה? למה? 28 דקות, אני לא תרץ. לא שייך, תראה את הפועל פתח תקווה. לא, הנה, הנה. עכשיו, תראה. ארבייטמן רוצה את הכדור בחזרה, אבל פאפו לא רוצה, והנה מגיע בוקסנבוים מרחוק והולך אל קייסי. קייסי רואה שלושה חברים בתוך הרחבה, אבל שוב את ג'פור שם. חסן, יוקן זה הזמן להזכיר על שחקן שחסר מאוד לפתח תקווה היום, זהו יברויאן הפצוע. בתביע הטוטו הוא חגג במיוחד בחצי הגמר עם שניים נגד מכבי חיפה. אגב, הוא פתח את העונה לא טוב, מצא עצמו הרבה פעמים אצל פרדי דוד על הספסל, אבל מאז שהגיע דרור קשטן הוא פרח מחדש, ודווקא כשנכנס לכושר מצוין נפצע והפועל פתח תקווה הפסידה. של חיימוביץ', יחיאל, קייסי,
ידה. עוד לפני שהוא בעד בכדור ידעת שזה עבוד, כי כשהולצמן שם רץ לבד מול שלושה שחקנים של הפועל פתח תקווה ויתר השחקנים של אשדוד מתמהמהים להם במחצית המגרש שלהם, אין סיכוי למסירה כזאת. שים את הכל של משחק. קייסי. אשדוד לא מתפתה ללכת קדימה לכיוון הבלמים של הפועל פתח תקווה כשהם מניעים את הכדור. זה למעשה מה ששחקני הפועל פתח תקווה רוצים. אבל יוסי מזרחי, על אף ההרכב ההתקפי, הסופר התקפי שהוא מציב היום, עושה בחוכמה. השחקנים שלו משחקים כל כך נכון. כל כך בחוכמה, ולא מאפשרים להפועל פתח תקווה לעשות משהו במגרש. הרבייטמן. קייסי מתחיל להיות מעורב יותר ויותר בהתקפות של פתח תקווה, אלא שבינתיים הוא לא מותיר את רישומו. ודאי שלא עם המסירה האיומה האחרונה הזאת. חסן. צריך לקחת בלי עבירה את הכדור מעל קריף. הנה בא קייסי. אבל הג'פור נמצא שם, מקשה עליו את המסירה. זאת תהיה עבירה, כדור לזכות אשדוד. אולי שמישהו יביא קפה לאברהם, נראה לי שהוא הולך לנמנם עוד מעט. איזה סוללה. נהיה עם גרנפי עם הנבחרת באירלנד ב-4 ביוני, המשחק הכי חשוב שלה בשלב הזה של מוקדמות המונדיאל, משחק שיקבע הרבה לאיזה כיוון הולכת הנבחרת בקמפיין הזה. מושני לא שם את הרגל, אבל קייסי עם מסירה טובה שנייה. ג'וריצ'יץ' חיימוביץ' טוב, טוב שג'וריצ'יץ' נגדו כאן צריך להעביר את הכדור יוחד בסופו של דבר זה הולך החוצה מבלי ששפחון מצליח להתערב. אמר יוחנן בוסני גם הוא מסוג השחקנים מה שנקרא מאחורי הקלעים, עושה הרבה מאוד עבודה בשקט, בשקט הפך להיות בורק מרכזי במכונה של דרור קשטן, אבל עכשיו ראינו טעות חמורה עם בצמד הבלמים ג'יאפור ופפו, אי הבנה ביניהם וכמעט ארבטמן נוגח פנימה, אבל אין כמעט בכדורגל. רביבו, טובול רוצה בצד שמאל, לא מקבל, בכל מקרה יש שם דגל לנבדל, והנה גם בשריקה. בדרור קשטן עכשיו אנחנו רואים כאן בעמדת השידור שלנו, מורה ליוסי שפחון לנוע למעלה לשחק ליד שלומי ארבטמן. ואולי הפועל פתח תקווה עכשיו משחקת עם שני חלוצים. אמנם אחד טבעי, אחד קשר, אבל כנראה שזה מה שיש כרגע לדרור קשטן. אנחנו רוצים לשמוע אותך שלומי. כן, אז דרור קשטן, עיקר הטענות שלו לשחקנים זה שהם לא מספיק מרווחים את המשחק מבחינתו, והוא מבקש מהם לדחוף את כל כובד המשקל של המשחק לכיוון חלק המגרש של אשדוד. שמתבקש כמובן. אשדוד ממשיכה להיות הדומיננטית במרכז השדה, אבל מצבים ליד השער, מצבים ליד שני השערים, לא יוצא לנו מכל העניין הזה. אולי עכשיו, רביבו, מכניס את הכדור לחולצמן שמנסה לעשות את הסיבוב. האמת, עשה יפה את הסיבוב, רק בלי הכדור. על מושלינו.
היי, רפי כהן, רפי כהן. מה יש? מה? בסדר. עצור כדור, אתה כבר 40 שנה משחק כדורגל. עצור כדור בשקט. אפילו מונדק לא מאמן 40 שנה. רפי כהן אגב, אזכיר לכם מבין השוערים הפעילים, השוער הכי ותיק בליגה שלנו. אבל בוא נעזור עכשיו את רפי כהן, אנחנו עובדים עם התקפה של פתח תקווה. בוקסנבוי, יוקן. למי סבנו, איש עכשיו על קו ימין, לפתח תקווה. בוקסנבוים. סבן רוצה בחזרה, בוקסנבוים מסתבך. ועכשיו, אשדוד יכולה לצאת, לא ממש ממהרת, כדי להפוך את הדבר הזה להתקפה מתפרצת. ובסופו של דבר בא יחיאל, ומחלץ את הכדור עבור פתח תקווה. למי סבן. יש שחקן של אשדוד פצוע, פתח תקווה ממשיכה לשחק. חסן, קייסי בא לעזור לו. כדור לארבייטמן, והחוצה. ועכשיו נתפנה לראות מה מצבו של אובוקה. ספג חוותה בתאומים. עוד מעט הוא יחזור. בינתיים אנחנו מתפנים לכדור הקרן של פתח תקווה. 9 דקות לסיום המחצית הראשונה. יציאה של רחמים, הכדור שלו. סבן. תראו את העמדה הטובה שחנוביץ' מקבל בה את הכדור. החכה של אג'יפור. יוקן מוריד את הכדור בתוך הרחבה. ארבייטמן מנסה לעשות את הסיבוב. פתח תקווה מאוד רוצה, מאוד מנסה, אבל זה לא יוצא. אולי עכשיו, עם שבחון, עם הכדור הזה, שבחון נבלם, וזה יהיה כדור של פתח תקווה. יוקן. שוב כדור חוץ. למי סבן. ארבייטמן. זה היה קרוב. אז הנה סוף סוף מהלך שגרם לאוהדים של הפועל פתח תקווה לנתק את הישבן מיציאי... מהכיסאות כאן ביציעים ולצעוק הוא כמעט שער, אבל רק כמעט. תשמע, מבצע יפה, הורדת כדור מצוינת, וארבייטמן עם רגל שמאל, הרגל הטובה שלו בועט, היה צריך להוריד קצת את הגוף קדימה ואז הכדור היה נכנס. יכול מאוד להיות שאוהדי הפועל פתח תקווה לא הייתו צריכים בכלל את הכיסאות. אפרופו כיסאות, אני מקווה ש... מה שנשאר פה, מה שנשאר מהכיסאות. סיון בליגות בבלגיה, שוויץ, בצרפת. חסן. קייסי. עוד כדור קרן לפתח תקווה. היום מגיע כל כך טוב קייסי, אבל זו פעם שלישית שההגבהה לא מצליח לו היום שום דבר. יש עוד דבר שקייסי מצליח, וזה לרוץ לכדורי קרן ולתת בומבה עם הראש החזק שלו. אלמושנינו יודע את זה ושם עליו עין. והנה הולך קייסי, והכדור הולך פנימה! שער של פתח תקווה. האם זה היה יוקן? יחיאל הוא זה שכבש.
הנה בא רמה, וזהו יחיאל שמתפרק שם בין שחקני ההגנה של אשדוד וכובש. רגע נדיר מאוד ליחיאל, לאבי יחיאל, שחקן שלא כובש בדרך כלל, אבל הוא עושה את זה יפה מאוד עכשיו ושולח את הכפולים ליתרון 1-0. תרדמה בהגנה של אשדוד, אבי יחיאל לבד, בין מפריע, נוגח פנימה, ואמרנו רמי, אשדוד לוחצת, אשדוד שולטת, וזה מה שדרור קשטן רוצה. רוצה למנוע מאשדוד את המשך ההתלהבות שלה. אתה יודע, לאט לאט, בשקט בשקט, אפילו לא הרגשנו. אשדוד חזרה לאחור, פתח תקווה השתלטה מעט על מרכז השדה, הניע את הכדור דרך האגפים, במיוחד דרך האגף השמאלי של קייסי. אתה יודע מה? כנגד כל מה שראינו עד לדקה הזאת. חמש דקות להפסקה, 1-0 של יחיאל ופתח תקווה, רביבו עם הכדור חופשי לאשדוד. ופוקסים בוים יכול עכשיו להריץ מתפרצת של הכחולים. שבחון. רחל חסן, שוב קייסי מופיע בצד שמאל. חסן יכול לבעוט מכאן. עכשיו הוא מריץ את קייסי. וקייסי רואה את הדגל של הקווה. הייתה דווקא הזדמנות טובה לפתח תקווה, כי החבר'ה של אשדוד היו עם הראש עדיין בתוך הרחבה של רפי כהן, ולא ממש עמדו בקצב של הריצה של הפועל פתח תקווה להתקפה. רק שבחון העט את הקצב הזה, ובסופו של דבר ראינו מה קרה. וזה בדרך כלל מה שקורה לאשדוד השנה בהרבה מאוד משחקים, וחוסר היציבות הזו נובע מהעובדה שכאשר הקבוצה סופגת שער, משהו מתפרק שם באמצע, שחקנים מפקירים עמדות ומאפשרים לקבוצה היריבה ללחוץ ואולי להפקיע את השער הבא. סבן נורא רצה ארבייטמן, אבל לא יצא לו. חסן, אין נגיעת יד. אשדוד יוצאת עם אביידה. חסן שוב יורד ומרחיק. אנחנו איתך מירי. כן, אז יוסי מזרחי מיד מזה אחרי שער את התדמה ואת האלם של השחקני ההגנה שלו, אז הוא פונה אליהם, אומר להם תירגעו, שום דבר לא קרה, נשאר עוד מספיק זמן בשביל, כמו שאומרים, לעשות את השינוי, צחקו מסודר והכל יהיה בסדר. אשרי המאמין. אתה מאוד פטלי היום. לא, אתה רוצה שקשטן יעשה חילוף בדקה 28? אתה כבר מזלזל באמונה של יוסי מזרחי בדקה 42? לא, יוסי מזרחי גם הוא יודע. תראה, הניסיון של דרור קשטן, אמרנו את זה גם בפתיחה, אני אמרתי על הפועל פתח תקווה, בודה ומתוודה, הפועל פתח תקווה עם במיוחד, זה קבוצה של מאמן, תפיסת העולם של דרור קשטן על הדשא כאן. הפועל פתח תקווה לא מבריקה, לא משחקת טוב, מניעת הכדור לא טוב, פרט אולי ל5-6 הדקות האחרונות, הפועל פתח תקווה משחקת ללא חלוצים. קייסי, חסן, קריף, לוקח לו את הכדור, צריך גם לשחרר את הכדור את קריף. חסן עושה בשבילו את העבודה עם העבירה הזאת. זמן עדיין עם קשיים מול שני הבלמים הגבוהים והחסונים של פתח תקווה. ארבייטמן, רחמי, עזרן הוליך את הכדור יפה מאוד. עושה בוים לשבחון. יוקן, והעברה של אביידה.
בשני מפגשי הליגה בין שתי הקבוצות האלה העונה, אביידה מצא פעמיים את הרשת של פתח תקווה. אביידה יחד עם החברים שלו בצהוב אדום מתקשים מאוד מול ההגנה של קשטן. יוקן אביידה שיהיה את הכדור לעזרן, עזרן הולך אל הולצמן, והולצמן לבד מול כל ההגנה של פתח תקווה, כמה סיכויים יש לו כבר. דקה תוספת זמן למחצית הראשונה. דקה מאחור של רביבו. דור של קייסי. מוקסנבוים. ג'פור עזרן, חיאל מחפש את ארבייטמן, כדור מגיע לרחמים, אל קריף שטרית מסיים את המחצית הראשונה. פתיחה טובה של אשדוד, לאט לאט תקווה לוקחת פיקוד ומוצאת בסופו של דבר את הרשת מהשאר של שחקן הקו האחורי שלה יחיאל. 35 דקות ראשונות בשליטה מוחלטת של שחקני אשדוד, שליטה במרכז השדה, לא הגיעו למצב ליד שערו של רפי כהן. מנגד, הפועל פתח תקווה ב-35 דקות הראשונות לא הייתה כאן ברמת גן. שחקניה שיחקו באפתיות, הניעו את הכדור לא טוב, שלחו כדורים ארוכים סתמיים, ניסו לשלוח את ארבטמן, להתאים את מנור חזה. ההגנה של אשדוד הסתדרה טוב מאוד עם השניים, אבל בסופו של דבר, לאט לאט, כאשר אשדוד קצת חזרה אחורנית, החלה הפועל פתח תקווה להשתלט על מרכז השדה, הניע את הכדור טוב דרך הגפים, 3-4 פעמים אדורם קייסי בצד שמאל, פעמיים קלמי סבן בצד ימין, בסופו של דבר תרדמה בהגנה של הפועל של מועדון ספורט אשדוד לאחר כדור קרן, אפשרה לבלם אבי יחיאל לכפוש בראשו. 1-0, עדיין לא נאמרה כאן המילה האחרונה, לדעתי עוד שערים במחצית השנייה, מה שיקרה דרור קשטן, אין לי ספק, חייב להכניס את ארז אליאב באשדוד. אשדוד גם כן חייבת לבצע חילוף על מנת לחזק את מרכז השדה, כי בעשר הדקות האחרונות מרכז השדה היה פרוץ לחלוטין. אנחנו כאן ביצענו רמת גן, בהמתנה לפתיחת המחצית השנייה, בינתיים אולפן. ברוכים הבאים, השבים לאצטדיון רמת גן. אנחנו בדיוק לפני תחילת המחצית השנייה בגמר גביע הטוטו 2005, כאשר הפועל פתח תקווה ביתרון 1-0 משער של בלם אבי יחיאל, בלם שמשחק כבר תקופה לא קטנה בפתח תקווה. בליגה יש לו שער אחד בעונה שעברה, עכשיו יש לו גם שער חשוב בגביע הטוטו. הפועל פתח תקווה, קבוצה שהגיעה לגמר אחרי שלא הפסידה באף משחק בדרך בגביע הטוטו, 8 משחקי גביע הטוטו ללא הפסד בדרך לגמר. הפועל פתח תקווה מועמדת לניצחון, אלא אם כן לחבר'ה של יוסי מזרח ולאשדוד יש איזושהי הפתעה מתחת לשרוול. אנחנו עם חיימוביץ' וג'וריצ'יץ' הבלמים של פתח תקווה. אביידה, הולצמן, נור חסן הולך אל ארבייטמן, וארבייטמן נותן לעצמו מקדמה מצוינת וכמעט כובש, אבל רחמים יוצא קרוב אליו כדי להדוף את הכדור הזה. ארבייטמן
יש לו מין זינוק מהמקום, הוא עוצר יפה מאוד את הכדור, נותן ספרינט, הבלמים של אשדוד מחפשים אותו, השוער של אשדוד עוצר אותו. קודם כל כדור גדול של מנור חסן, הורדת כדור יוצאת מן הכלל של ארבטמן, ראית טכניקה מצוינת ברגל ימין, פריצה טובה, וזה של חרמי. הוא של יוקן, רחמים, לוקח גם את זה. קייסי. אדורם קייסי הוותיק רשם שתי הופעות בגמר גביע הטוטו עם מכבי חיפה ב-2000 וב-2004. שתי הופעות שנגמרו בהפסדים. היום, בעמדת ניצחון. אולי עוד מילה אחת לגבי אדורם קייסי, דווקא כשהגיע ממכבי חיפה בפתיחת העונה לא נראה טוב, אבל ככל שחלפו המחזורים ונעו קדימה, צבר מחדש את הביטחון שהיה חסר לו, וגם בנבחרת, שני המשחקים האחרונים מול אירלנד ומול צרפת, אדורם קייסי אחד המצטיינים. אוצמן. עכשיו חוץ מהסגירה של שני הבלמים מצטרף גם רפי כהן כדי לחסום את הולצמן. אביידה, רביבו, הולצמן ורביבו, תרגיל יפה, אבל משהו שם משתבש בדרך כשהיה כדור של רביבו פגע בג'וריץ'. יוקן בוקסנבוים, שום בעיה לרחמים לקחת את זה לפי תנועות הידיים שקשנה, מסתבר שנמאס לו כבר מהרמות האלה. רביבו, טובול, ידה, אובוקה, שבחון, טוב, הפתיחה הזו של המחצית השנייה מזכירה משהו מהמחצית הראשונה, לא רמי? של אשדוד, כן. עכשיו בעל קריף והכדור הזה נכנס, שוויון. אז רן עם השוויון לאשדוד. אפי כהן בא כדי לשחזר מה לא היה בסדר בהגנה שלו, אבל אשדוד שפתח מצוין את המחצית הזאת, כמעט ולא נתנה לפתח תקווה לגעת בכדור, מוצאת בדקה ה-50 את השוויון. על קריף, הרבה הרמות ראינו במשחק הערב, והנה אחת מדויקת מאוד לראש של יניב עזרן, ושוויון אחת. כן, אבל לא יכול להיות שיניב עזרן ננגח בין שני בלמים, דוריצ'יץ' וכמובן זאב חיימוביץ', והשוער אפי כהן ייתקע על קו השער. בשביל מה אתה יש לך את הפלוס הגדול לשוער עם הידיים, הוא הכי גבוה מכל השחקנים במגרש, צא, תאגרף, תיקח, אתה יודע מה, גם לרפי כהן חלק בשער של אשדוד. דן שבחון עם עבירה בצד השני. אין הרבה צהובים אדומים ביציע, אבל יש הרבה שמחה. הולצמן של ביידה, הולצמן עם הביטה, ואפי כהן מחכה לכדור. 18 שערים של הולצמן בכל הזמנים בגביע הטוטו. אשדוד אגב יש על הספסל מי שכבש במפעל הזה כמעט פי שניים שערים, קוראים לו אמיר תורג'מן.
זה טועה. וזרן. רביבו. טיבול רוצה את הכדור בצד שמאל. רביבו שולח את זה דרך האמצע, ועכשיו ההזדמנות של הולצמן, אבל יש דגל. לייך תגיב בזמן. אתה רוצה להגיד לי שמפה ראית אם יש מבדל או לא? זה קצת קשה. כן, לא, ראיתי את הרמת הדגל שלו. אוקיי. אבל שוב, ראית יכולות טכניות של שחקני אשדוד, רוקדים עם הכדור, אובוק, אביידה. אתה רואה את השחקנים האלה, חיים דוד רביבו, וכמובן שי הולצמן, שעדיין, עדיין לא בא לידי ביטוי. פפו. מירי, אנחנו איתך. כן, אז הספסל של אשדוד. כן, ליד הספסל של אשדוד. עוד לפני השער, יוסי מזרחי אמר לשחקנים שלו בהפסקה, אני לא מבין מה קרה לכם, אם תשחקו כמו ב-20 דקות הראשונות, תשחקו ככה במחצה שנייה, יבוא בסופו של דבר השער. ורמי... מירי, ואולי עכשיו יבוא עוד שער של אשדוד, כאשר עזרן עם הכדור, אבל קלמי סבן חוזר בזמן, והכדור בסופו של דבר בידיים של רפי כהן. מירי. רק נאמר, רמי, שיש שחקן חיזוק נוסף על הספסל, וזהו מנהל על אלון חזן, שירד על הספסל והצטרף לצוות של יוסי מזרחי. מיד אחר כך בא השער, צוות לעניין, כמו שאומרים, רמי. עוד מעט תגידי לי שאלון חזן בישל את השער. אנחנו בהתקפה של פתח תקווה, חסן. זה מין לא כדור רציני של חסן לרחבה. היינו מצפים ממנו למשהו קצת יותר מושקע. קלמי סבן. והטעות הזאת של אשדוד, כאשר שבחון, נו נו, אם הוא היה מגיע לחסן, גם אתה דני היית קם מהכיסא. זה נכון, אבל ראית את דרור קשטן רוקע ברגלו. ומסבן שוב מיירט כדור שהיה מיועד לאולצנה. אוקסל בוים, כמו במהלך המחצית הראשונה בפתיחה, פועל פתח תקווה סטטית מאוד, שחקנים לא נעים, שחקים כולם במקום שלהם, כל אחד במקומו הוא. אתה רואה הנעת כדור לא טובה, רוחבית, לא משחקים לעומק. יוקן. ג'פור נמצא שם. הנה בא שוב יוקן. ושוב הרמה. קטורזה. באיזה צד הוא שייך? ראית לפי המעיל, רמי. כן. לא התקנו אותי. 10 דקות בתוך המחצית השנייה. פתח תקווה מנסה לחזור למשחק הזה. כדור של קלמי סבן עובר יפה, נראים פחות טוב. כן, זה הבעיה של קלמי סבן, גם במשחקים של הנבחרת, אנחנו רואים אותו עובד, מצוין מבחינה הגנתית, מאוד מהיר, אבל כשצריך לעשות את הטאצ' האחרון, אז אתה רואה שכמעט כל כדור מגיע לכתובת אחת, וזה היריב. הנה בא קייסי, מרים את הראש, רואה ארבייטמן, מסמן לו. זה נגמר אצל רחמים. הולצמן. רוחוץ.
לא מסתדר עם חיימוביץ' היום רוצמן. שהליגה בין שתי הקבוצות האלה השנה, ניצחון בית בכל אחת מהקבוצות האלה. אשדוד ביוד א', פתח תקווה ברובה. אמי, סבן, משאיר יפה מאוד את הכדור. ארבע יתמיים ממתין ועוד ממתין וממשיך להמתין. אולי הכדור יבוא מסבן שדי בקלות פעם שנייה ברציפות עובר שם בצד שלו, ועכשיו בוקס אנד פוים! והזדמנות של חסן. שום דבר, אומר את אשדוד. ארבעית מען עושה סיבוב יפה. עוד אחד, מעביר בין הרגליים, ועכשיו הכדור לאמצע, וחסן שוב לא מוצא את הכיוון. לפתח תקווה יש רק קרן, אבל פתח תקווה אומרת, חזרנו למשחק. כן, לא הלוח התוצאות בינתיים, אבל חזרנו. כן, וראינו עכשיו מבצע יפה ששלומי ארבטמן הכניס כדור מצוין אותו. נכנס לתוך הרחבה עם רגל שמאל, מקביה לצד השני, מנור חסן, מנסה, בסופו של דבר יוקן מקבל את הכדור. מקבל גם רגל בברך. טוב, פתח תקווה יש לה ככה מדי מחצית, איזה 3-4. 5-6. לא, לא יותר, לא צריך להגזים. מר האחרון, מר גביע טוטו האחרון של פתח תקווה היה ב-93, היא הובסה אז 4-0 על ידי מכבי תל אביב. היום זהו מר גביע טוטו חמישי שלה, וזה שווה לשיא שבו מחזיקות באר שבע, ביתר ירושלים ומכבי תל אביב, גם הן עם 5 הופעות בגמר המפעל הזה. ג'וריצ'יץ' כבר בתוך הרחבה, גם חיימוביץ'. ינסו לנצל את יתרון הגובה שלהם. אם הכדור של חסן אכן יגיע לאן שהוא צריך להגיע, לא הגיע. הערב יחולה כאן ברמת גן התואר הראשון של הכדורגל הישראלי. עוד שבוע, שבועיים, אולי שלושה, יהיה סיבוב הכתרה בקריית אליעזר. ובסוף העונה, 17 במאי, גמר גביע המדינה, אנחנו מקווים שהאצטדיון פה יהיה מלא הרבה יותר. כבר גביע המדינה משודר כאן על המסך הזה בערוץ הראשון. אני יכול להבטיח לך שיהיה יותר קהל בגמר הגביע. לא יודע, אם זה יהיה רמת השקמה נגד קריית אונו, אולי לא. כן. יכול או, להיות. או נחלת יהודה נגד... יכול להיות. כן. קייסי. חסן פשוט עמד וחיכה שהכדור יגיע אליו, ובדרך כלל זה לא קורה, אתה צריך ללכת ולקחת את הכדור. עכשיו שטרית נותן הזדמנות לפתח תקווה מכדור חופשי אחרי העבירה על בוקסנבוים. קו ישיר משערו של אסי רחמים, ושוב מנור חסן ליד הכדור. מה זה קו ישיר? בדיוק מולו. עכשיו, כן, עכשיו גם ג'וריצ'יץ' יש לו בעיטה מצוינת, ואולי הוא יותר מתאים ממנור חסן שיש לו את הבעיטה הטכנית יותר. זאת אומרת, אתה אומר ג'וריצ'יץ' בו תן בומבה ומה שיהיה. הלו, אנחנו מנהלים מפה את המשחק של הפועל פתח תקווה. אני גם ג'וריצ'יץ' וגם חסן שם, כל השחקנים של אשדוד חוץ מאובוקה נמצאים שם, וחסן, וואו וואו, איזה שער ענק של מנור חסן. קשטן הולך אליו, מוחא לו כפיים, נותן לו את החיבוק. עוד אנחנו מציעים לפתח תקווה את הבומבה של ג'וריצ'יץ', והחסן עם הבעיטה הפנטסטית הזאת. רחמים
רק מוציא את הכדור מהרשת. בואו נראה את זה עוד פעם. חסן עובר, מסובב את החומה, הכדור יורד מלמעלה למטה, נוחת בתוך הפינה. איזה שלמות של ביתה. שמע, יוצא מן הכלל, אני הייתי בטוח שג'וריצ'יץ' כשעמד ליד מנור חסן הוא זה שיקח, כי המרחק הוא מרחק גדול מדי, אבל התחכום של מנור חסן, הפלש ברגל שמאל, למעשה כאשר ג'וריצ'יץ' רץ לכיוון הכדור, החומה של אשדוד זזה מעט, ואדון רחמים נשאר בצד שמאל של השאר, וכאשר הוא היה עמדה כזו, מנור חסן היה לו קל לראות את הפרצה, נתן פלש מעל החומה, ואתה יודע מה? בשביל שערים כאלה כדאי היה לבוא. מנור חסן כובש שלוש עונות ברציפות במפעל הזה ששמו גביע הטוטו, זהו שער שלישי בגביע הטוטו שלו העונה. איזה שער, פתח תקווה שוב ביתרון. פתח תקווה עם ההתקפה שתתחיל עם קייסי, הייתי גם מרים את ג'פו מושלינו, חסן מנסה לחטוף, וקריף עכשיו פותח על קל ימין. הולצמן לא מספיק מהיר, אבל על קריף בא לעזור לו. קלמי סבא מרחיק לפני שאביידה בא לנעוץ את הטלטלים שלו בתוך הכדור. שבחון יש יתרון, אבל עכשיו יש גם שריקה משום שהייתה גם עבירה על בוקסנבוים. בוקסנבוים עדיין זוכר את הרגעים השמחים מלפני שנתיים במדעי הפועל רמת גן, כאן באצטדיון הזה, הזכייה בגביע הרציני יותר, החשוב יותר, גביע המדינה. לאחר אותו משחק גמר שאתה מדבר עליו, הוא הגיע בוקסנבוים למכבי חיפה, ובדרך כלל ניקה שם את הספסל. שבחון, חסן בנבדל, כיוון הזה קוראים רסן סולטן, ורסן נותן דגל לחסן. אני לא יודע, לדעתנו לא היה כאן נבדל, אבל לדעתנו אל תדבר בשמי. לא, אני חייב להגיד. אתה מסכים איתי? חתמתי לך. אוקיי, ליפוי כוח. שנה שנייה משפטית, קצת לא לדעת מה זה ליפוי כוח. רגיל או בלתי חוזר? זה אני לא יודע, אני עוד לא התחלתי את השנה הראשונה. על מושלינו, ידה, לא סחורה היום, אביידה. לא, בוא, בוא. קצת חזק היה, לא? כן, יותר מדי חזק זה, אתה יודע. בסדר, זה עבר, לא שבו. קריף מקבל את הצהוב. עשרים וחמש דקות לסיומו של המשחק, 25 דקות לאשדוד למצוא שוב את השוויון. עזרן, חסן שוב יורד ושוב עושה הגנה. בוקסנבוים, פפו, רביבו, מביידה, חולצמן, ושוב חולצמן, רביבו. אנחנו מדברים כל המשחק על הקשיים שיש לו חולצמן מול הבלמים של פתח תקווה, אבל אנחנו מכירים את חולצמן, הוא רק צריך איזה פיסת דשא קטנה פנויה, איזה רבע מהלך, והוא כבר ימצא
את הרשת. אבל אשדוד עושה את הטעות שוב ושוב, כאשר היא מנסה לחדור דרך מרכז ההגנה של הפועל פתח תקווה, מאוד צפוף שם, במקום להניע את הכדור דרך האגפים, לנסות למצוא את הפרצה משם, ואז להכניס את הכדור פנימה, כמו בשער השוויון של מועדון ספורט אשדוד. עוד פס באמצע, דוד רביבו, במקום לרווח את המשחק, מחפש בדאבל פס או באיזה כדור מתוחכם את שי הולצמן, לא היום מול ההגנה של הפועל פתח תקווה. יחיאל יוקן סבן בואו נראה שוב את השער של מנור חסן מכל זווית ללקק את האצבעות. ליקקנו. יוסי מזרחי עושה חילוף ראשון, מוציא את אלמוז'נינו ומכניס את מספר 9, משה אוחיון. גם הוא שריד מגמר גביע הטוטו של 2002. הוא עכשיו על המגרש ל-67 הדקות שנותרו. אלא אם כן, יהיה כאן שוויון והערכה. גם משה אוחיון, לדעתי, יוסי מזרחי היה חייב להרכיב אותו בהרכב הראשון. הוא שחקן הנבחרת האולימפית, היה מצוין גם הוא בשני המשחקים. מדי פעם הוא גם פתח כאן בהרכב הראשון במדעי מועדון ספורט אשדוד, אבל לאחרונה הוא תמיד עולה מהספסל. לדעתי הוא הרבה יותר טוב משחקנים אחרים שמשחקים בהרכב של יוסי מזרחי, כמו למשל בידה, שהיום כמעט ולא מעורב במשחק, מאבד הרבה כדורים. דמה, עדיפים הצעירים הישראלים על פני הזרים הלא טובים. חיימוביץ' שוב שם את הגוף על הולצמן. עזרן נמצא שם כדי לעזור. אובוקה. עכשיו את ביידה. אשדוד מנסה לקחת את הכדור הזה, אבל חסן יוצא. שופון מנסה לפתוח לו את הדרך. חסן מאבד את המפתח. התפטר יותר מדי מהר מהכדור, ניסה בתחכום ברגל שמאל למצוא את יוסי שופון. היה צריך לחכות עוד שנייה עד שארבטמן היה מצטרף, אז אפשר היה שתהיה למנור חסן עוד אופציה בהתקפה. צודק רסן סולטן בהנפת הדגל לנבדל של מנור חסן. בוקה. אך יפה שלו בוקה, אבל זה נגמר בקרן. גם בוקסנבאום עושה עבודה יוצאת מן הכלל טובה מבחינה הגנתית, הוא עובד ללא לאות בחלק ההגנתי, יש לו בעיה קצת בחלק ההתקפי, אין לו מספיק ביטחון לעשות דברים יצירתיים יותר. אשדוד מחפש את שוויון, הנה בא כדור הקרן, והנה בא רפי כהן. חיפה ממהרת, שבחון. שולח את קייסי, חסן מסמן בצד הרחוק, תן לי כדור על הראש. קייסי לא ממש הולך בכיוון של חסן, אבל טובול נמצא שם כדי לייצר קרן לפתח תקווה. יכול היה קייסי להיכנס יותר פנימה במקום לנסות ולהקביע. היה לבד, אף אשדודי לא היה באזור שלו מהר מדי. אולי הוא פנה על עדיפה של רחם עם סטייל פרטז, אבל מה לעשות שהמצח של בדיר לא נמצא כאן היום. קרן פתח תקווה. עכשיו פתח תקווה כבר לא ממש רוצה את חיימוביץ' וג'וריצ'יץ' בזמן הקרנות.
יש לה יתרון, היא רוצה לשמור עליו. 19 דקות, לא מתאים לה, זה מתפרצת מהירה של אשדות מקרן של פתח תקווה. שבל קריף. קייסי לא ממש בא אליו, אבל קריף בא אל קייסי. שמחון, מוריד לחסן. חסן מגיע מצוין עם הכדור של שבחון ושולח את ארבייטמן וזה הלך החוצה. התקפה כזו צריך ללמד בכל מקום שבו מתאמנים ומשחקים כדורגל. יפה יפייה, רק הסיום, ארבייטמן החוצה. בעצם קל לעשות התקפה כזאת שכל אשדוד חושבת עכשיו על התקפה ועל שוויון. תראו כמה שחקנים בצהוב אדום תוקפים עכשיו את השער של רפי כהן. על קריף. מה הייתה התקפה יוצאת מן הכלל, כדור מצוין, תלועה מצוינת של ארבייטמן ימינה, מנור חסן מצא אותו בכדור מצוין, לדעתי מה שהיה צריך לעשות ארבייטמן, הוא מהר לגלוש ולבעוט תוך כדי גלישה לשערו של רחמים, הוא יכול היה רמי גם לנסות ולעבור אותו לצד ימין ואז הוא היה נשאר חופשי, אבל הנה אפשר לראות את זה שוב פעם במהלך, כדור מצוין, תלועה טובה, הנה הוא מגיע, קח את הכדור, בשביל מה לגלוש? קח את הכדור עם החיצון של רגל ימין ואתה חולף על פני אסי רחמים. עוד ניסיון של אשדוד, הכדור לא מגיע לעזרן, קייסי, רפי כהן, אני לא יודע אם הכדור הזה נופל במסגרת, אבל ליד הביטחון כהן נותן את המכה, עם נעימות גדולה, קרן. גיבו עם הקרן, מלקריף בא קרוב אליו. הנה באה הקרן של רביבו, עוד הזדמנות לרביבו להכניס את הכדור לתוך הרחבה, אבל חסן מצוין לא נותן לו. תראו איך חסן שומר על הכדור. בידה. שוב רביבו. והנה הזדמנות, ורפי כהן לוקח. זה היה פאפו שמופיע פתאום ברחבה של פתח תקווה ומוצא את עצמו במצב פנטסטי. הכדור היה בכיוון הנכון אבל לא בעוצמה הנכונה ורפי כהן הצליח להגיע אליו. וזה מה שאשדוד צריכה לעשות, להמשיך ולעשות דרך האגפים, רק דרך האגפים אשדוד מסוגלת לחזור למשחק. כאן, שבא יחיאל. רחמים לוקח את הכדור הזה. עזרן. שליטה מצוינת בכדור יש לו. בוא נראה איזה מסירה יש לו. אין לו. אין לו בהזדמנות הזאת בכל מקום. יחיאל. זה נבדל של ארבע. העזרן, יליב עזרן, יש לו בעיה. לפעמים הוא מההתלהבות שלו, מעודף התלהבות, הוא מתחיל להשתגע, להשתולל, מנסה פה את התרגיל בין הרגליים. ובגלל זה, בשנה שעברה, ככה, הטיסו אותו מאשדוד לשנה של התרעננות ברעננה. מסתבר שעדיין הוא לא למד את הלקח. חיון, עוד כדור קרן לאשדוד. שוב פאפו מתגנב לו שם ועזרן נוגח וזה בפנים, שוויון 2. שוב שער מנגיחה ושוב מנגיחה
שהיא כולה באשמת ההגנה. אי אפשר לתת לשחקן להתגנב בצורה כזאת, וזה בדיוק מה שרפי כהן אומר. חבר'ה, איפה אתם? איפה אתם? 14 דקות פתח תקווה מובילה, ותראו את עזרן כמה הוא חופשי. כל כך הרבה שחקנים של הפועל פתח תקווה מסביב עומדים ומסתכלים, במיוחד ארבטמן, במיוחד ארבטמן רמי. יניב עזרן עם שער שני במשחק, תראו את הכחולים שעומדים, נותנים כבוד, מסתכלים, ורפי כהן כועס, מה זה מעניין את יניב עזרן, יש לו כבר צמד בגמר הזה. אולי עכשיו מנור חסן ינצל את הטעות הזאת של אלקריף, אבל ג'פור מתקן. שוויון 2, אולי לא רמה כל כך גבוהה במשחק הזה, אבל שערים יש, ולבטח דרמה. והאם ב-13 הדקות האחרונות אחת משתי הקבוצות תצליח לעשות כאן הכרעה? שמע, הערכה? ה-2-2 הזה מצדק מאוד. אני חושב שאשדוד היו הרבה יותר טובים, כמו במהלך המחצית הראשונה, אבל אתה יודע, תכלס לא היה לקבוצה הזו. אבל עכשיו אולי, כשהיא משחקת דרך האגפים. עזרן לפתח הכוכב של אשדוד במשחק הזה, אפילו השחקן הטוב ביותר על המגרש היום. אני מסתבר שלפתח תקווה יש בעיות קשות מאוד עם המצבים הנייחים. אוחיון ייקח את הכדור החופשי לאשדוד, אף כהן לא יוצא, ג'פור נוגח גבוה מעל השער, וגם הוא בעין מפריע. תשמע, כדי להפריע לג'פור צריך ניטור כמו שלו. יש לו גובה, יש לו ניטור אדיר. אף אחד משחקני פתח תקווה לא מגיע לגובה הזה, ולא מנסה גם במקרה הזה. בדיוק, עוד פעם אותו סיפור כמו השער, שער השוויון של עזרן. אתה רואה שחקן של אשדוד מתרומם, ארבעה שחקנים בכחול מקיפים אותו, אבל אף אחד לא נצמד אליו, לא מפריע לו. ויש שם שני, שניים, שלושה שחקנים גבוהים מאוד, ג'וריצ'יץ', חיימוביץ', יכולים לקחת אותו. לא מתאים לקבוצה בליגת העל כך לעמוד במצבים מרחים. אבל דרור קשטן, אם הוא רוצה להכריע את המשחק, בטח עוד חיל חייו. שלומי, אנחנו איתך. כן, ודרור קשטן יערוך חילוף ממש בדקות הקרובות. הוא כבר ביקש מירז אליאב ללבוש את המדים, ועוד מעט נדע את מי הוא יחליף. חילוף שהביא לו שוויון בשבת נגד פתח תקווה, אולי יביא לו ניצחון כאן הערב בשבת נגד מכבי חיפה, רציתי לומר. אולצמן הולך לבד, ג'וריצ'יץ' שם את הרגל חוץ לאשדוד, הזדמנות לצהובים אדומים להצטרף להתקפה ולעזור לאולצמן. מי שהיום לא במיטבו בפועל פתח תקווה זהו יוסי שבחון. יכול מאוד להיות שארז אליאב יהיה זה שיחליף את יוסי שבחון. רביבו, לא כאן, יוצא להתקפה של פתח תקווה. אוקסנבוים, תורמון לחסן. חסן רוצה את הכדור בצד שמאל משבחון ומקבל אותו. עכשיו שבחון וארבייטמן רוצים. חסן הולך על השער, והשמטה של רחמים. כן, אבל נבדל, כי... כן, כן, נבדל. בזמן הביתה ארבייטמן היה ונבדל, ולכן השער הזה לא נחשב. אבל מה זה השמטה הזאת, אסי? מה זה? הוא מפתיע, דרור קשטן, מוציא קשר דפנסיבי, מכניס קשר אופנסיבי, לא מתאים לדרור קשטן, טוב לכדורגל. ובעברית, בוקסנבוים בחוץ, אליאב בפנים. בוא נראה שוב את המהלך האחרון. לא, שים לב, שים לב, שים לב, שים לב. בזמן הבעיטה אין כאן נבדל. לא, אבל הוא הפך להיות אקטיבי, ארבטמן שהיה ב... לא, אבל הוא לא היה בכלל ב... הוא היה מאחורי ההגנה. עוד מעט נראה את זה עוד פעם. אז אליאב על המגרש, 10 דקות לסיום.
יאבי ניסה לעזור לפתח תקווה, שאכן עוד 10 דקות יהיה סיום. רוצה את הניצחון, הנה בא הכדור לתוך הרחבה, ג'פור מרחיק אותו, חסן מנסה לאסוף אותו מאחור, ניסיון הזה להקפיץ אותו על ארבע אתמן, לא צולח. בוא סתכל, סתכל דני, הנה רגע הביטה, אתה רואה פה מישהו בנבדל? לא, לא. אין נבדל? אין נבדל, והכוון סולטן פישל בגדול. כן. אין נבדל, זה צריך להיות שער של ארבע אתמן. אנחנו עכשיו עם עוד התקפה של פתח תקווה. חילוף באשדוד. כאשר יצא אביידה. במאור זוהר נכנס. כן, השחקן החלש ביותר באשדוד היום, אביידה, מפנה את מקומו למאור זוהר, שדווקא היה בין הבודדים שעוד שיחקו כדורגל אורה נגד הפועל חיפה לפני שבוע. חסן, חזק מדי, אבל בכל זאת, כדור קרן לפתח תקווה. יחיאל שם, קייסי שם, חסן שם, וחסן עם הכדור הולך עד הקו, מרים אותו, נגיחה אחת, אג'י אפור נמצא שם שוב כדי להרחיק, כל זמן יורד כדי לעשות הגנה, והנה באה מתפרצת של אשדוד עם עזרן, עזרן לא יכול למסור. כן, ופה יהיה כרטיס צהוב לחיימוביץ'. כן, היה לו שם שחקן בנבדל, וחיימוביץ' עוצר את ההתקפה ורואה את הצהוב. כן, אבל עזרן, מה שהיה צריך לעשות רמי, למסור לאובוק את הכדור, אובוק כבר יצא מעמדת נבדל, אבל עזרן העדיף ללכת לבד, חבל מבחינת אשדוד, יכולו בהחלט כאן לעלות ליתרון של 3-2 אם הכדור של עזרן היה מגיע לאובוק. שש דקות לסיום, ללא תוספת זמן. רביבו. הוא הולך לברוש של הולצמן, לא מגיע אליו. טובול. כן, טובול ניסה. עכשיו קייסי. הולצמן. בוקה. הולצמן עושה את העבירה על חיימוביץ'. שוב הולך הכדור אל הבוקה. דור של יוקן. חיאל. סבן.
קשטן פשוט לא יודע את נפשו מרוב כעס בגלל המהלך האחרון. ועכשיו הולצמן, חמוביץ' בא מהר מאוד כדי לסגור אותו. הולצמן עובר, צריך עזרה ממישהו, והמישהו הזה זה זוהר, והביתה שלו חלשה. יוצא לחוץ. זוהר, מאור זוהר בן ה-19, פתח בשני המשחקים האחרונים בליגה עבור אשדוד. היום הוא קם מהספסל. אביבו מעבר את הכדור לחסן. ארבע איתמן לא יושיע את פתח תקווה לבד. יוקן מהר אל חסן, ארבע איתמן צריך לצאת מצב שנבדל. חסן מנסה, מה מנסה חסן? קצת יומרני מדי, רחוק מדי. לא עומד שם איזה ילד בכיתה ג' אתה יודע מה? אבל הוא עמד שם, בדרך כלל דברים כאלה עושים כשהשוער לא שם, הוא היה שם. והוא הולך אל אוחיון! ונגיעה של רפי כהן לקרן. כדור נפלא של אובוקה. אוחיון מנסה לקלוט את גודל ההזדמנות שלו. הרבה מזל לרפי כהן. ושוב, דיברת על הנייחים. שתי דקות לסיום. רפי כהן לוקח את זה. רפי כהן עם תנועה של חבר'ה, תעלו קדימה, אבל החבר'ה ככה של פתח תקווה לא ממש. אולי הם בונים על הערכה, אולי אפילו על פנדלים. אשדוד מאז שהשיגה את השוויון רוצה יותר. וזה נבדל של הולצמן. כן, פתח תקווה לא עושה רושם שהיא ממהרת כל כך. שמע, לאורך כל 90 הדקות האלה, רמי, 89 דקות עד עכשיו, אשדוד טובה יותר מהפועל פתח תקווה. בניית הכדור יותר טוב, פתח תקווה פה ושם יוצאת לאיזו התקפה יפה, במיוחד עם שיתוף פעולה של מנור חסן ושלומי ארבטמן, אבל מעבר לזה, פועל פתח תקווה מאוד מאוד חלשה היום. זוהי עבירה של חיימוביץ'. ועל תפיסה מקבלים כרטיס צהוב. יש לו כבר, נכון? וכנראה שהאירוע יותר מדי חגיגי ושי שטרית לא רוצה לקלקל את ה... תשמע, תפיסה זה כרטיס צהוב, צריך להיות צהוב שני, רמי. הולצמן מחכה לכדור, לא מגיע אליו. בא כדי לקחת אותו, לא מצליח. קלמי סבן. אנחנו כבר בדקה ה-90. ועושים מחנות נפשיות להערכה. אולי לא. שלוש דקות תוספת זמן. נראה עוד שלוש דקות תוספת זמן לפני שניכנס להערכה. יעל, חוצה. אז השוויון של אשדוד פתח תקווה לא נמצא. במשחק היום, כן. היום ונורא. תשמע, גם במחצית הראשונה רמי פתח תקווה לא שיחקה טוב, למעט אותו שער של אבי יחיאל. אשדוד הייתה טובה יותר, שלטה יותר, כמו במחצית השנייה. תשמע, כשהפועל פתח תקווה הובילה, הובילה בטעות.
אבל אתה יודע מה, אין טעויות בכדורגל. בסופו של דבר, מי שיש לו יותר אורך רוח, מי שיש לו יותר סבלנות, לאו דווקא מי שמשחק יותר טוב ונעלה. אין טעויות בכדורגל? יש הרבה, וראינו טעויות בהגנה של הפועל. אתה אומר שאין טעויות בכדורגל? לא, אני אומר, יש הרבה טעויות בהגנה של הפועל פתח תקווה, במיוחד במצבים הנייחים. אבל בסופו של דבר, מי שיש לו את הסבלנות, מי שיש לו, אתה יודע, את הניסיון, להפועל פתח תקווה יש יותר ניסיון. אשדוד קבוצה יותר מוכשרת. אבל לא בהכרח מי שמוכשר יותר הוא תמיד זה שמנצח. עוד קצת יותר מדקה וחצי לסיום 90 הדקות. אוחיון, עזרן, עובר יפה עזרן ולוקח את הביתה, וזה היה קרוב, קרוב לעמוד, קרוב לשלושה של הילד הנחמד הזה, קרוב לזכייה בגביע הטוטו של אשדוד. אבל יש עוד זמן להתקפה של פתח תקווה. למי סבן משאיר ליחיאל. שבחון, קייסי, סבן, יחיאל, יוקן, מקפיץ, אליאב לא מגיע, חסן לא מגיע, רביבו מרחיק, הולצמן בא לקבל, וכרגיל, חיימוביץ' לא נותן לו. עכשיו הולך הכדור אל חסן, ובורח לו החוצה. חבר'ה עייפים כבר, איך הם ישחקו כאן עוד 30 דקות? ישחקו, מה יש להם ברירה? חכה, דרור קשטן, מה מכין להם? יוסי מזרחי עשה דווקא חילופים טובים. הפועל פתח תקווה עם החילוף של בוקסנבאום לספסל וארז אליאב פנימה, הצריכה את המאמן דרור קשטן לבצע חילוף פנימי, כאשר היא הורידה את יוסי שבחון לעבר חוליית הקישור. אבל יוסי שבחון הוא לא השחקן הקישור ההגנתי האולטימטיבי, ולכן שליטה של אשדוד במרכז הסביב. שוויון 2, פעמיים פתח תקווה מובילה, אבל פעמיים מגיע יניב עזרן ומוצא את השוויון עבור אשדוד. חבר'ה התיישבו עכשיו מחוץ לקווים, הזדמנות מצוינת לאוחיון להכריע את המשחק עבור אשדוד. והנה אנחנו עם האירועים של המשחק הזה. השער הראשון בא מהאיש שהכי פחות ציפית ממנו לכבוש, מאבי יחיאל, ממוקם חופשי לחלוטין בתוך הרחבה, ועושה 1-0 לפתח תקווה. מהלך דומה מאוד עם שער השוויון הראשון של עזרן. הדובדבן הגדול של המשחק הזה, הביתה החופשית הנפלאה הזאת של מנור חסן, שעושה 2-1 לפתח תקווה. אבל דווקא מהשער הזה פתח תקווה פינתה את המגרש לאשדוד. והנה שוב שידור חוזר, שער של עזרן, אותו דבר, חופשי, פנוי, נוגח, 2-2. אנחנו בהפסקה רוצים לשמוע את מירי מדברת עם אלון חזן, בבקשה. תודה רבה רמי. אז אלון, תחושה של החמצה אפשר לומר, אתם, היה לכם כמה מצבים ליד רפי כהן שיכלתם להפקיע. אמנם היו לנו כמה מצבים שיכלנו להכריע את המשחק, אבל אנחנו לא שוכחים שגם היינו בפיגור פעמיים וחזרנו למשחק, וזה גם מעיד על אופי לא רע, לפחות למשחק הזה. יש הערכה, בהערכה הכל יכול לקרות, עייפות, חוסר ריכוז, אני מקווה שההכרעה תהיה לטובתנו. ראיתי אותך במהלך המשחק פה עוזר ליוסי מזרחי, מדריך את השחקנים, אתה רוצה לספר לנו משהו על זה? לא, עוזר מאמן שלנו לא חש בטוב, הוא ירד לחדר הלבשה, ולא רציתי שיוסי יישאר לבד, אז באתי, ישבתי לידו, ובמידת הצורך הוא נעזר בי. ואני מקווה שזה יעזור לי ולקבוצה וליוסי לצאת מפה עם הגביע. דיברת על העייפות של השחקנים, אתה חושב שהשחקנים של אשדוד מסוגלים לשחק את הערכה ולנצח את המשחק פה עם האופי שדיברת עליו? כן, אני חושב שמבחינת כושר גופני השחקנים בהחלט יכולים לעמוד בעוד 30 דקות. מה שחשוב זה עד כמה כל אחד מהם יביא את הריכוז ל-30 דקות האלה, כי כשהעייפים כבר לא חושבים נכון ולא עושים את הפעולות בצורה טובה, אני מקווה שהשחקנים שלנו, לפחות שחקן אחד או שניים, יתעלו על עצמם ויקבלו את ההחלטה הנכונה כדי לסיים את המשחק. משהו אחד שמאוד מסקרן את כולנו לסיום, אלון חזן שנה הבאה עוזר מאמן במכבי תל אביב או נשאר באשדוד? אלון חזן משחק עכשיו, הוא יושב בצד עוד 30 דקות, אם הם שם לך אשדוד, בשנה הבאה גם אלון חזן וגם אתם תדעו. תודה רבה אלון. תודה רבה לכם. תודה רבה לך מירי.
דני, אתה דיברת קודם על הכישרון של פתח, על הכישרון של אשדוד מול הניסיון של פתח תקווה. מה משני הדברים האלה יכול להיות משמעותי יותר ב-30 דקות של הערכה, כאשר העייפות היא כבר... אני עדיין מאמין בניסיון. למרות הכישרונות הרבים שיש באשדוד, למרות העובדה שאשדוד משחקת הרבה יותר טוב מהפועל פתח תקווה, לא יודע, יש משהו בהפועל פתח תקווה, אתה יודע, אני... הברקה אחת של מנור חסן, פריצה אחת טובה של שלומי ארבטמן, בהחלט מסוגלים כאן להכריע את המשחק. ובוא נשחזר שוב את השער של ארבטמן שנפסל. שוב ראינו, יש סיבה לפסול אותו? לא, אין סיבה שבעולם. הנה, אפילו הוא לא מבין, אתה רואה? רסן סולטנו, הכוון. אני מוכרח לומר לך שלא ממש שמעתי את השם שלו קודם, הוא מהחדשים. רסן סולטן לא, הוא שופט בכיר, הוא היה שופט בליגה לאומית הרבה שנים, הוא שפט הרבה פעמים בתור כוון בליגת העל שלנו. בהחלט הוא מהצפון. טועים? לא רע. טועים, כן. טועים. זה היה שער שהיה אמור לתת להפועל פתח תקווה את הגביע, אבל הוא לא, הוא נפסל. הפועל פתח תקווה כאמור רוצה זכייה רביעית. שלומי ארבטמן, יש לו זיכרונות טובים מהיריבה שלו היום מאשדוד, כאשר ארבטמן שיחק במדי ביתר ירושלים, ותופעת בכורה שלו הוא עשה נגד אשדוד, וגם את שער הבכורה שלו הוא כבש במשחק נגד אשדוד. אתה זוכר את זה, דני? כן, אני, תשמע, אני זוכר כל גול שנכבש השנה בליגת העל, וגם בשנה שעברה, ושלומי נתן גול גדול בראש, ראית אופי של חלוץ, ראית נחישות, לא פחד, התרומם עם השוער, עם שחקני הגנה, שפה גם חוותה קשה בראשו אז במשחק ההוא, אבל בסופו של דבר רואים שיש התקדמות אצל הבחור הזה. חודש הבא הוא יהיה בן 20, שלומי ארבטמן. שלושת משחקי הליגה האחרונים הוא כבש 4 שערים, כולל 3 במשחק אחד, עבר 7. שופט שטרית יוציא לדרך 2 מחציות של הערכה, 15 דקות כל אחת. אם לא תהיה הכרעה גם ב-30 הדקות האלה, אנחנו נלך לנקודה הלבנה. 2-2. צהוב אדום אשדוד, כחול פתח תקווה, הדרך אל איצ'ה מנחם והגביע. אוחיון. עכשיו קייסי. ארבטמן מוריד את הכדור, תוך כדי מגיע ביד. טוב מאוד לטובול. עזרן, אוחיון בא קרוב אליו כדי לעזור. עזרן עושה את הסיבוב בכוחות עצמו ונתקל בקייסי. הייתה נגיעת יד? כן, נגיעת יד של קייסי. ג'פור זוהר, בוקה, הולצמן שהוא נשאר בלי הכדור. שוב, הנעת כדור מצוינת של אשדוד, יכולות טכניות של אובוקה. דיברת על כישרון, איזה יופי אובוקה. עזרן עכשיו. עזרן נכנס מצוין אל הכדור הזה ומוכשל. לא, לא אומר השופט, אבל הולצמן והצירה מצוינת של רפי כהן. עכשיו רביבו בביתה נוספת. ההתקפה הזאת של אשדוד עדיין נמשכת עד שבא יוקן ומרחיק את הכדור. עוד מעט נשחזר את האירוע הזה שבעקבותיו אשדוד תורמת לפנדל,
אבל אשדוד עדיין עם ההתקפה כאשר אוחיון, יש לו את רביבו שם פנוי, הוא הולך דווקא לעומק אל הולצמן ולא מגיע אליו. בוא נראה דני. לא, לא, אין פנדל. גלישה לכדור, חיימוביץ' נגע בכדור בשפיץ הנעל. אין כדור עונשין. יחיאל, הולצמן מנסה לחטוף לו את הכדור. יחיאל ממשיך, יחיאל גם יכול לבעוט. הכדור לא יצא. בוא נראה שוב, דני. לא. לכדור. קייסי. נבדל, הולצמן, שני חברים שלו מחכים לכדור, עכשיו מצטרף שלישי אוחיון מבחוץ, והולצמן מנסה לכבוש מפה. למה? חלוץ עם כל כך הרבה ניסיון, לא בועט לשער מהמצב הזה. זווית אפס, שלושה ארבעה שחקנים של אשדוד מחכים מאחורה. תן פס אחורה. אוחיון ייקח את כדור הקרן. את ג'פור מתייצב בתוך הרחבה. ארבייטמן הוא האיש שצמוד אליו. בוקה. שוב כדור של אשדוד. הזדמנות לפתח תקווה לצאת עם יחיאל, הרי שחוץ מיחיאל לא ממש כל הכחולים או כל מי שצריך לצאת יוצא. תשמע, זה הפועל פתח תקווה היום במיוחד. חיימוביץ', קייסי, יוקן, שבחון, החליט לבעוט, החוצה. יחיאל, אליאב מכניס את יחיאל, יחיאל יכול לכבוש, והוא עושה את זה! שני שערים במשחק אחד, אבי יחיאל. אני לא יודע אם הפועל פתח תקווה תזכה בתואר הערב בסופו של דבר, אבל איזה ערב חלומי לאבי יחיאל. והפועל פתח תקווה הייתה צריכה את אליאב כדי לעזור בשער הזה. ואתה יודע הצעד הבא של קשטן מה יהיה, רמי? הוא יוציא חלוץ, יכניס עוד איזה קשר הגנתי על מנת לשמור על היתרון. את היתרון הזה הוא לא ירצה לפספס. אבי יחיאל כמו חלוץ מלידה. לעזרן יש צמד, ליחיאל יש צמד,
ואיזה ביצוע יוצא מן הכלל של יחיאל. תשמע, כל הכבוד לאבי יחיאל, יצא מצוין מלמטה, נכנס טוב, נכנס טוב מאוד לרחבה, בעט מצוין. תשמע, אמרנו, לא המוכשרים מנצחים, אלא אלה שיש להם את הנחישות, את האופי. והנה, תשמע, הפועל פתח תקווה בדרך. כן, שמיר, גיא שמיר יהיה החילוף, אבל בינתיים הולצמן יש לו עוד מה לומר, אבל הוא לא יכול לומר את זה בלי הכדור. פעם שלישית שפתח תקווה עולה ליתרון. האם אשדוד תמצא את השוויון פעם נוספת? ארבע יתמה מקבל צהוב. על מילים מיותרות לכוון לייכט. פתח תקווה מבקשת לעשות עכשיו את החילוף. יצא התקפי. תנור חסן יוצא. האם זה מה שקשטן מתכוון אליו? קשטן ניגש לנו לנקודת החילופים. כן, הנה בא, מתבצע החילוף. מנור חסן נזכור את הגמר גביע הטוטו הזה בזכות השער הנהדר שלו. גיא שמיר, שבארבעת החודשים האחרונים צפר דקות מועטות מאוד של משחק כדורגל, עולה כדי לעזור לפתח תקווה להחזיק את היתרון הזה. כן, וזה חשוב מאוד. לפתח תקווה היה שחקן קישור דפנסיבי, כי כמעט כל השחקנים היו בעלי אופי התקפי בפועל פתח תקווה. זה שהם לא שיחקו בצורה כזו, זה בעיה אחרת. אבל כרגע יכול מאוד להיות שיהיה איזון מבחינת מרכז השדה של שתי הקבוצות. חיון על קריף, קלי מסעדן שם את הראש, קרן לאשדוד. שוב מגיע את ג'פור הגבוה למרכז הרחבה. הרבייטמן פותח עליו עין, חיימוביץ' מרחיק. אוחיון עם הכדור, מצליח להעביר אותו יפה מאוד, אבל פפו עם הנגיעה החוצה. זוהר נותן את הכדור לאוחיון, סירה מצוינת להולצמן. הולצמן צריך עזרה, לא מקבל אותה. עכשיו בעזרן, אבל יש שם שריקה. כל ה... אתה יודע, אתה מסתכל על הפועל פתח תקווה, 10 שחקנים עושים הגנה, פרט לשלומי ארבטמן שנשאר בודד בחוד ההתקפה. כל 10 של דרור קשטן עושים הגנה. אבל יש עוד 19 דקות למשחק הזה, וזה הרבה זמן. אשדוד חזרה כבר פעמיים, היא תנסה בפעם השלישית. כדור של פפו. רביבו. חיון. בוקה. עכשיו יוקה. שמיר. אליאב. קצת יומרני מדי לשלוח את קייסי לכדור כזה, אבל אליאב מנסה להגיע לכדור כאשר אג' יפור מקדים אותו. עזרן. הולך יפה עזרן. צריך אבל לשתף את החברים שלו בהתקפה. נכניס את אובוקה, ואובוקה לאוחיון, וזה שער שוויון! התקפה מדהימה של אשדוד!
קשטן רוצה לשמור על היתרון, קשטן מורה לקבוצה שלו לעשות הגנה, זה הגנה. החבר'ה פשוט עומדים, נכון שהם עייפים, אבל אי אפשר במצב כזה לאפשר לאשדוד התקפה כזאת. אוחיון עם השוויון, ואיזה אושר על הפנים של קטורזה. עזרן מתחיל את זה, אף אחד משחקני פתח תקווה לא ניגש לכדור, הזדמנות שאי אפשר להחמיץ, ואוחיון עושה כאן את השוויון. איזה גמר ענק, 3-3. אבל האיש המרכזי בהתקפה הזו ללא ספק יניב עזרן, קיבל את הכדור במרכז השדה, עבר שני שחקנים, מסר מצוין, ואוחיון בסופו של דבר. של מי המחדל הזה להשאיר את אוחיון כל כך פנוי? של כל ההגנה של הפועל פתח תקווה, במיוחד של שחקני הקישור הגנתיים. בשביל זה הוא הכניס את גיא שמיר לפני 4 דקות, רמי, בשביל לשמור על שחקני הקישור ההתקפיים של אשדוד. והנה גם דרור קשטן מניף ידיו, כבר לא יודע מה לעשות. אוחיון עם השוויון השלישי של אשדוד הערב. הנה הוא כועס כל כך שהוא מוציא את ארז אליאב ומכניס את פייטרס הארגנטיני במקומו. איזה דקה זה שאליאב נכנס? לא היה הרבה זמן על המגרש בסך הכל. אשדוד תעשה גם היא חילוף כאשר תוציא את אובוקה ותכניס את עוד אחד מהכישרונות הצעירים שלה, את עידן שריקי. כן, אובוקה יוצא בגלל העובדה שהוא מתח את השריר, וליוסי מזרחי לא הייתה ברירה, זה חילוף מאולץ שלו. מי תזכה בגביה אנחנו עדיין לא יודעים, אבל מי הוא השחקן המצטיין במגרש כולו זה ללא ספק יניב עזרן. שני שערים והתחלה מצוינת של המהלך שהביא לשלישי, אבל פתח תקווה עדיין לא מוותרת. דבור הזה הולך לידיים של אסי רחמים. הנה הוא יניב עזרן. עוד דקה אחת שתוספת זמן לסיום החלק הראשון של ההערכה. טוב, משה אוחיון יהיה זה שיקח באשדוד את הכדור החופשי הזה, יש לו בעיטה טובה, אם כי אני לא בטוח שדוד רביבו יוותר על ההזדמנות הזו. זה קרוב לוודאי יהיה המהלך האחרון של החלק הזה של ההערכה. אוחיון עם הכדור לאשדוד. החוצה. אוחיון עם שער נגד הפועל פתח תקווה. 8 שערי ליגה יש לו אוחיון, 2 מהם לרשת של הפועל פתח תקווה. לא כמובן העונה, אלא בכל הקריירה שלו. יטרס, והנה בשריקה לסיום החלק הראשון. אין הפסקה רשמית בין שני החלקים האלה, החברים יעשו את דרכם בידיעות לעבר הצד השני של המגרש כדי לעשות את החילופים. או בוקה מסיים את הגמר הזה עם מתיחה. טוב, המאמץ הרב שהשקיע אובוקה למפתיחת המשחק, אני חושב שגם הוא היה אחד השחקנים היותר טובים של אשדוד היום. ראינו יכולות טכניות בלתי רגילות מהילד הצעיר הזה, שעוד לדעתי עוד שנה שנתיים ימצא את מקומו באירופה. לא רואים את זה עכשיו, אבל אלון חזן עומד על המגרש עם אג'יפור ומרביץ בו תורה. אלון חזן יודע דבר או שניים בתורת הכדורגל. נותן את ההוראות שלו לג'פור. בואו נראה את שני השערים שנפלו בחלק הזה של הערכה. יחיאל עם הפריצה המצוינת הזאת, אליאב עוזר לו, ויחיאל עם שער שני הערב כאן ברמת גן עם 3-2 לפתח תקווה. והנה עזרן עם הנגיעה הזאת, עוד נגיעה של אובוקה,
וכדור חכם מאוד של אוחיון מול היציאה של רפי כהן. שוויון 3, גמר מצוין, דרמטי, ויש לנו עוד 15 דקות של החלק השני של הערכה. חיימוביץ' למי סבן פייטרס, לא, זה לא פייטרס, זה בצד השני אבא איתמן, למי וזרן, פעם הוא טעה, לקח על עצמו יותר מדי למי וזרן, פייטרס לא מצליח להגיע אל הכדור הזה. הולצמן. חיימוביץ' איתו. טובול. עכשיו רביבו. עזרן, קייסי מרחיק לקרן. הולצמן, מי ימשיך את הכדור של הולצמן, עבודה טובה של קייסי, תחת לחץ של שני שחקנים של אשדוד הוא מרחיק את הכדור הזה. כן, הייתה גם עבירה לזכותו של קייסי, אבל שי שטרית לא שרק. עוד התקפה של אשדוד, שוב קייסי נמצא שם, אבל הוא מרחיק את הכדור ישר אל אוחיון, והכדור הזה טס לעבר הפינה. רפי כהן היה שם. כדור נפלא של משה אוחיון, שכבר דיברנו עליו, שלמין כניסתו למגרש, הנה הביתה ברגל ימין, דרופ, מה שנקרא בעגה, הוסיפה המון לאשדוד, שבהחלט... הנה התקפה של פתח תקווה. אשר פייטרס מנסה להיכנס וגם כמעט כובש, אבל רחמים שם שם את הרגל ומונע מהארגנטיני של פתח תקווה לכבוש. שוב אחת ההתקפות הבודדות של הפועל פתח תקווה. הנה כדור מצוין בתוך הרחבה, הוא מקדים שם את אלקריף. קריף הערכה מתישה עוברת שחקני שתי הקבוצות. לאשדוד אגב מחכה משחק גביע בשבת נגד מכבי תל אביב. פתח תקווה תשחק את משחק הגביע שלה נגד מכבי נתניה ביום שני, יהיה לה קצת יותר זמן לנוח. שלוש פעמים אשדוד חוזרת מפיגור, האם היא תצליח לעלות ליתרון ראשון? אוחיון, הרחקה של קייסי, קייסי הוא הדמות הדומיננטית בהגנה של פתח תקווה עכשיו. העבירה הזאת של פייטרס, העבירה מאחור. שוב אלון חזן קם מהספסל, מגיע אל הקו, הפעם זהו רביבו שמקבל את ההוראות ממנו. חי מאוד את המשחק אלון חזן. דוד רביבו הוא האישי, כך עכשיו את הכדור החופשי לאשדוד. הציעה של רפי כהן, לוקח את הכדור ביד אחת. כדור להתקפה חדשה
של פתח תקווה. למי סבן. רץ יחד עם יוקן. על הכדור של טובול. עוד 10 דקות לסיומה של הערכה. שבחון, סבן. פיץ את הכדור לאמצע סבן. קייסי עכשיו מתפרף מאחור. בריחה גדולה של הגנת אשדוד כדי לתפוס את הכחולים בנבדל. פייטרס. אחד לא בא לעזור לו. פייטרס עם הכדור לאמצע וג'פור לקרן. מוביץ' מופיע עכשיו בתוך הרחבה, אבל הוא לא מצליח להגיע לכדור. יחיאל מקדים את הולצמן. ג'וריצ'יץ' הולך אל רפי כהן. 9 דקות לסיום גמר גביע טוטו 2005. שוויון 3 בין שתי קבוצות שלא מוותרות. ובמיוחד אשדוד שמצליחה לחזור 3 פעמים מפיגור. הרבייטמן משחרר את הביטה הזאת מרחוק וגבוה. ארבטמן עם הצד הארוך שלו מצליח לנתב את הכדור, לבעוט אותו, אבל גבוה. לא מוכן שיעשו לו את התרגילים האלה ואשדוד תצטרך להוציא את הביתה מחדש. ג'פור חופשי של פתח תקווה. נראה כי שתי הקבוצות כבר, אתה יודע, רוצות שאולי להגיע לכדורי הכרעה. אתה רואה עייפות אצל השחקנים, במיוחד אצל אלה של פתח תקווה, מתנהלים בכבדות, הכל נעשה באיטיות. ועכשיו החכה לא טובה של רפי כהן, הזרן מקבל את הכדור וקייסי, אבל בכל מקרה יש שם נבדל. יוסי שבחון לפתח תקווה. פייטרס, תראו את הבחור הזה. בכל זאת יש לו משהו ארגנטיני ברגליים, אבל הבעיטה היא מתוצרת אחרת. שמע, גוף אחורה, הכדור עולה מעל השער, צריך להוריד את הגוף קדימה. אבל ראית את אריאל פייטרס, מאוד מהיר, עם יכולת טכנית טובה, יודע ללכת עם כדור, מהיר. יליד רוחס, ארגנטינה, שיחק כאן בעיקר בליגה השנייה. רק חבל שדרור קשטן, מבחינת הפועל פתח תקווה, מעדיף שחקנים יותר בעלי אופי הגנתי. יניב עזרן חודר עכשיו לתוך הרחבה, ושטרית לא קונה את הנפילה הזאת. שבחון, קריף לוקח לו את הכדור, יניב עזרן בורח מעמדת הנבדל כדי לאפשר לרביבו את המסירה, רביבו הולך לאלקריף, אלקריף הולך לאמצע, לא טוב, קייסי. כדור של אשדוד.
קריף מתושש. שטרית מסמן שלא צריך את אנשי העזרה הראשונה. אוחיון לאשדוד. רגיבו לאשדוד. ככה קשה יחיאל. עזרן, עובר. קוריצ'יץ', אמרת קודם בכבדות? כבד מאוד בדקות האחרונות. עכשיו ארבייטמן, אשר את ג'פור איתו. ארבייטמן, מי בא לעזור? יוקן. סבן. עדיין כלי מסבן, וזה מה שיוצא לפתח תקווה בסופו של דבר. קשטון עומד שם על הקו ואומר, חבר'ה, זה לא מה שסרטטתי לכם על הלוח. יצא ציור אחר. עם רגל ימין הוא לא יכול לבעוט לשער כל כך טוב, הוא מנסה עכשיו עם רגל שמאל החלשה שלו. קשטון, כל כך הרבה דקות כדורגל יש לך. עוד ארבע. ופנדלי. ואולי מקייסי זה יבוא, ולא בא. גם אמיר אלקריף כבר תופס את רגלו הימנית, גם הוא מרגיש מתיחה בשריר האחורי, אבל אתה יודע, אין חילופים. הולצמן, זרן חוטף את הכדור, הולצמן רוצה את המסירה, מקבל אותה, אין אף אחד באמצע. הולצמן חושב שזה קרן, אבל הכוון אומר נגיעה האחרונה של הולצמן, וזה כדור שפתח תקווה. שלוש דקות לסיום הערכה ולפנדלים. תראה, מנור חסן בועט פנדלים טוב בחוץ. באשדוד יש בועטים טובים בכדורי עונשין מ-11 מטר. יש דוד רביבו, משה אוחיון, שי הולצמן. אפשר שאלון חזן ייכנס לי? אתה זוכר את הביטות שלו, כן. אגב, גם יוסי מזרחי היה בועט טוב כדורי עונשין מ-11 מטר. הולצמן בנבדל. אלה מכם שממתינים למהדורת מבט לחדשות. כמובן שתראה את המהדורה הזאת כאשר תיגמר כאן הדרמה ברמת גן. פייטרס הולך עם יוקן בצד השני. טובול עשה עכשיו דבר שעולה בכמה דפיקות לב לחבר'ה על הספסל של אשדוד. הוא ככה נותן לכדור לצאת החוצה, וכמעט יוקן מקלקל לו את התוכניות. כן, אסור לעשות, במיוחד לא בדקות קריטיות, טעויות כאלה, וזה כנראה חוסר ניסיון של טובול, כי מה שהיה צריך לעשות זה להרחיק את הכדור בראש לקרן, ובזה לגמור את הסיפור. אבל בסך הכל, תשמע, כשאתה מסתכל על ה-3-3 שיש לנו כאן, אתה יודע מה, אפשר לומר בהחלט מוצדק, אם כי אולי מבחינה אופטית היה לאשדוד יתרון יותר במרכז השדה, אבל מבחינת מצבים לשתי הקבוצות פחות או יותר אותם מצבים. שימו לב מה טובול עושה פה. הופ, מתכופף, נותן לכדור לעבור, ויוקן אומר, איי איי איי, איי איי איי. כי גם הוא לא שם לב טובול. אלקריף מצד אחד, וקייסי מהצד השני. אני לא יודע אם זה עניין של פציעה, או שפשוט נגמר להם האוויר ונגמר להם הכוח. גם וגם. ה-20 דקות מסתיימות, שאלה כמה שטרית יוסיף. עכשיו הוא נותן צהוב לאלקריף. לא, זה אדום, זה צהוב שני רמי. כן, זה אדום. כנראה הוא הוציא לו את כרטיס הצהוב על הכניסה באדורם קייסי, על
אתה יודע, הוא התכופף, אדורם קייסי נפגע, אתה יודע מה. כרטיס אדום בדקה 120. צריך להפעיל קצת את ה... זהו, אגב, האדום השני בגביע הטוטו של אלקריף העונה. הוא לא יהיה כאן לסיום המשחק הזה. הנה הכניסה שלו, לא, קייסי. זה לא כניסה, זה... לא שווה צהוב שני, אתה אומר. לא שווה צהוב שני, וגם שי שטרית היה צריך להפעיל שיקול דעת קצת את ה... מה שנמצא מעל הכתפיים. אתה מכיר את הקטנצ'י כזה? נוספת זמן של דקה אחת. עוד מעט תיכנס אמר סלמן. כמה חילופים מותר? ארבעה. ייכנס או לא ייכנס? אני חושב שיוסי מזרחי יתחרט. המשחק הזה עומד להסתיים, ואנחנו לפני דוק רב מהנקודה הלבנה. אז הדבר היחידי שאמר סלמן עושה בגמר הזה הוא להגיע מהספסל לנקודת החילופים. החילוף מבוטל, המשחק נגמר, ועכשיו דוק רב הפנדלים. כנראה הקבוצות ילכו עכשיו להחליט ויהיו חמשת הבועטים. נחליט יחד עם המאמן שלהם. התייעצות אני רואה בין יוסי מזרחי לבין אלון חזן מצד אחד, גם אנשי פתח תקווה מתייעצים עם קשטן. משחק טוב, אבל שוויון מוחלט בין שתי הקבוצות האלה. פתח תקווה מובילה שלוש פעמים, אשדוד משווה שלוש פעמים, ועכשיו ההכרעה האכזרית משהו מהנקודה הלבנה. כן, ופה יש הרבה מזל בכדורי יושים 11 מטר, גם בועטים טובים, גם שוערים טובים, אבל הרבה מאוד מזל. יש לי הרגשה, ככה אתה יודע מה, מגיע לאשדוד את הניצחון היום, אז אתה יודע מה, יש לי הרגשה שאולי יש לה יותר שחקנים בעלי אופי טכני בהרכב שמסוגלים לבעוט כדורי עונשין מ-11 מטר, מה שלא נראה לי שיש בהפועל פתח תקווה, כי מנור חסן כבר בחוץ. גם הקפטן הולצמן בא כדי לתת את ההמלצות שלו בעניין הבועטים. אשדוד לפני שנתיים נדמה לי זה היה, היא נקלעה לדוק רב ביתות אנשים בגביע הטוטו ברבע הגמר והודחה. גם בעונה שעברה אגב זה היה שלב רבע הגמר שבו אשדוד הודחה, ושלב הזה מוכר גם לפתח תקווה. בשלוש מארבע העונות האחרונות פתח תקווה הודחה מגביע הטוטו הגביע הזה בשלב רבע הגמר. אבל עכשיו שתי הקבוצות האלה בגמר, שתיהן רוצות ללטף את הגביע אחרי מאמץ גדול של 120 דקות. כן, לא רק ללטף את הגביע, גם לקבל את הצ'ק. כמה זה? 400,000 400 למנצחת, 200 למפסידה. וכמה זה בסך הכל ובסיכומה של כל העונה? למעלה ממיליון וחצי שקלים. לא רע, נכון רבי? כן. סכום משמעותי, סכום חשוב. אולי חבל שחלק נכבד מהקבוצות בליגה מתייחסות למפעל הזה כמפעל לא חשוב. אתה יודע מה, אולי עוד דבר, נקודה בקשר לכדורי ההכרעה. אסי רחמים טוב מאוד בכדורי עונשין מ-11 מטר. שלומי, אנחנו איתך. כן, ואנחנו עם ג'קי בן זקן. תגיד, הולך קשה, אה? הולך קשה, אבל לפני שנתייחס למשחק, אני רוצה להתייחס למותו של איש יקר וחבר, נשיא הקבוצה, איש אמון ומקימי מועדון ספורט אשדוד, שהלך היום לעולמו, וזה מאוד כואב, ואנחנו משתתפים בצער המשפחה. לעניין הכדורגל, בסך הכל יש משחק מרתק, מעניין, שישה שערים, יופי של כדורגל, חוויה לאוהדים. אני מאוד מקווה שידנו תהיה על העליונה, כי הגיע הזמן שאשדוד תיקח תואר כלשהו, על אף שמדובר רק בגביע הטוטו, אבל מבחינתנו זה מאוד חשוב. אז מאוד יכול להיות שיהיה לכם כאן תואר ראשון בהיסטוריה של אשדוד. תגיד, אם תזכו בגביע, יכול להיות שאתה תחליט להישאר בקבוצה?
לא, אמרתי ואני אחזור ואומר, ההחלטה שלי היא פונקציה של דברים אחרים והיא לא קשורה להישגי הקבוצה. אני מאוד מרוצה ממה שהקבוצה הזו עשתה בשנים האחרונות ואין קשר לשחייה בתואר כזה או אחר. איך הסתיים פה הדרמה לדעתך? אין לי מושג, אני מתפלל שזה יהיה אנחנו, מגיע לנו. אוקיי, תודה רבה לך ג'קי בן זקן. תודה רבה לך שלומי. היציעים מרקים ברמת גן, חבל, חבל שלא הרבה צופים ראו את הדרמה הזאת. אני מקווה שאתם בבית נהנתם. נחכה לנו עוד דרמה מהנקודה הלבנה. אסי רחמים תופס את מקומו בין הקורות. שבחון, הבועט הראשון לפתח תקווה. בשנתיים האחרונות אסי רחמים רשם 4 עצירות בנקודה הלבנה בליגה. יוסי שבחון הוא האיש שיבחן אותו, הראשון שיבחן אותו הערב. ובדרך כלל בכדורים האלה דרור קשטן אף פעם לא משאיר עיניו ומבטיו ומבטו לכיוון הכדור. כן, הוא גם מסתכל לכיוון ההפוך עכשיו. שבחון מול רחמים, כדור ראשון של פתח תקווה, החוצה! פעיטה רעה מאוד של שבחון, וקשטן ידע למה הוא לא מסתכל. אמנם הוא הטעה את השוער, את אסי רחמים, אבל הכדור רחוק מעמוד השער. עכשיו רפי כהן בין הקורות והולצמן, וזה שבעת עבור אשדוד. האם הולצמן יעלה את אשדוד ליתרון? לא! הכדור הולך אל המשקוף! שי הולצמן שומר כאן על האיזון המוחלט בין שתי הקבוצות האלה עם ההחמצה הזאת. העונה שעברה הוא החמיץ ברבע גמר גביע הטוטו, העונה רשומה על שמו החמצה נגד בני יהודה, החמצה שמנעה ממנו אגב 3. אבי יחיאל, הגיבור של פתח תקווה עם 2, עושה עוד אחד, עוד נדבך לערב החלומי הזה של אבי יחיאל, ובביתות ההכרעה אנחנו ב-1-0 לפתח תקווה. הנה עוד בועט לאשדוד, בועט טוב. אבי יחיאל עושה 2-1, עושה 1-0. בביתה השנייה של פתח תקווה. ועכשיו יעלה ויבוא משה אוחיון כדי לבחון את רפי כהן. אוחיון בפנים, 1-1 של אוחיון. 2 לכל קבוצה, שער אחד לכל קבוצה. עכשיו אסי רחמים חוזר אל השער, והבועט הבא יהיה חיימוביץ', נבחר בן 22. האם הוא יסדר לעצמו יום הולדת שמח עם הבעיטה הזאת? חיימוביץ', בפנים. חצי הגמר, חיימוביץ' השתתף כאן בחגיגת ה-5-1 נגד מכבי חיפה עם שער שלו. הוא עושה את שלו מהנקודה הלבנה ומעלה את פתח תקווה ל-2-1. עכשיו רפי כהן, איש עם הרבה שנות כדורגל, ניגש אל השער, מולו מאור זוהר הצעיר, בן 19 בסך הכל. 15 שנים של הבדל בין שני השחקנים האלה, השוער הכי ותיק, הכי מנוסה, מול אחד השחקנים הצעירים בליגה, מאור זוהר. זוהר הולך אל הכדור ומכניע את כהן, ואנחנו בשוויון 2. עוד 2 לכל צד
עכשיו יוקן. אמר יוקן, שמע, עוד אף שוער לא עצר. כן, כדור אחד הלך החוצה, אחד אל המשקוף, וארבעה פנימה. יוקן מול רחמים, וזה בפנים. 3-2 פתח תקווה. אשדוד שולחת אל הנקודה הלבנה את יניב עזרן. אמרנו כבר, יזרן הכוכב הגדול של אשדוד במשחק הזה, שני שערים ומהלך שהביא לשער השלישי. האם רפי כהן ימנע ממנו ומאשדוד את התהילה? עזרן הולך אל הכדור ומקפיץ אותו החוצה. ומה שהחל כערב חלומי עבור יניב עזרן הולך ומסתמן כטרגדיה. ככה לא בועטים פנדל. יותר מדי ביטחון, לא לקח מספיק מרחק מהכדור. היה צריך להתרחק עוד מטר שניים, רמי, כמעט מהמקום. 3-2, ועכשיו יבוא קייסי. בחצי הגמר הוא החמיץ כאן, אבל זה לא עשה נזק לפתח תקווה, כי מכבי חיפה הפסידה 5-1. כדור של קייסי בפנים, ופתח תקווה מחזיקה את הגביע. כן! קייסי לא נכשל הפעם, וכובש את פנדל הניצחון להפועל פתח תקווה. הפועל פתח תקווה היא מחזיקת גביע הטוטו לשנת 2005. היא מנצחת את אשדוד. אשדוד הצליחה לחזור 3 פעמים מפיגור במהלך 120 הדקות, אבל היא מחטיאה פעמיים מהנקודה הלבנה. הולצמן ועזרן שולחים את הכדורים החוצה. אוחיון וזוהר כובשים, אבל אחרי ההחמצה של שבחון מפתח תקווה באים יחיאל, חיימוביץ', יוקן וכמובן קייסי כדי לעשות 4-2 ולהעניק את הגביע הזה להפועל פתח תקווה. תשמע רמי, אתה יודע, ראינו היום משחק מצוין, ראינו 6 שערים, אבל ראינו קבוצה כמו אדון ספורט אשדוד הרבה יותר טובים מהפועל פתח תקווה לאורך כל 120 הדקות. אבל אמרנו, לא המוכשרים ביותר הם אלה שבסופו של דבר זוכים. מי שיש לו את הסבלנות, מי שיש לו את האופי, מי שיש לו את הנחישות. היום, אתה יודע מה, ליבי ליבי עם שחקני מועדון ספורט אשדוד. בוא נשמע את המאמן המנצח קשטן עם שלומי, בבקשה. טוב, אז קודם כל ברכות. תגיד, העובדה שזה נעשה אחרי דרמה כזאת גדולה, זה עושה את זה יותר מתוק? בוודאי, כי אני חושב שהיה פה משחק גביע טיפוסי. אבל אני חושב שבסופו של דבר הצדק ניצח. להוביל 3 פעמים ולא לזכות בגביע, זאת הייתה אכזבה גדולה מאוד. ואני חושב ש... מה צריך לרצות יותר? 6 משחקים, 120, 6 שערים, סליחה, 120 דקות, כדורגל התקפי מצד שתי הקבוצות, ואני חושב שמי שחזה היום במשחק, אז הוא גם נהנה. הרבה שנים אתה בכדורגל, ראיתי אותך מסתובב לספסל ואומר, 3 פעמים להפסיד יתרון, זה כבר השיא. אוקיי, לא הסתכלתי בביתות, בחלק מביתות ה-11 מטר, אבל זה לא נורא, אני שומע את הקהל ואני יודע לזהות בדיוק אם השער הופקע או לא הופקע. אני גם שמח שזה, אם אני לא טועה, זה גביע הטוטו השלישי שלי. ואני שמח שאחרי 14 שנה, הפועל פתח תקווה זוכה שוב בתואר. בגביע הטוטו בפעם האחרונה היא זכתה בשנת 91, בגביע המדינה היא זכתה בשנת 92. אני חושב, כאחד שגדל ונולד במועדון הזה, אני חושב ששחקני העבר של שנות ה-50 וה-60 הם עשו תקופה נהדרת בכדורגל הישראלי. הם טבעו מסורת במועדון הזה, שחבל שבמשך השנים הדבר לא קיבל המשכיות. ואולי עכשיו אנחנו חוזרים לתקופה החדשה שהיא מתחילה בגביע הטוטו.
אוקיי, אני מקווה שמבחינתכם היא לא תסתיים, אתה יכול להמשיך לחגוג עם הקהל שלך, תודה רבה, ובוא נשמע גם את מירי אליקים, שנמצאת ליד יוסי מזרחי. כן, תודה רבה, שלומי. אז יוסי, כמעט השגתם גביע היסטורי. כמעט, זה לא מספיק. חבל מאוד שהמזל לא היה לצידנו בכדורי העונשין. כי אני חושב שהיה מגיע לנו לזכות בגביע. קבוצה שחוזרת שלוש פעמים מפיגור, גם מגיעה להרבה מצבים. חוץ מזה, הייתה ראויה לגביע, אבל בכדורגל אין מגיע. בפנדלים זה עניין של הרבה מזל והרבה זהו, וחבל מאוד שהפסדנו ככה את הגביע. ראיתי אותך ניגש אל יניב עזרן שהחמיץ את הפנדל שלו, ואמרת בכדורגל גדולים ממך גם החמיצו. לאורך כל ההיסטוריה החמיצו שחקנים גדולים מאוד. כדורי עונשין, ככה שאין לבוא בטענות לאף שחקן שמחמיץ פנדל. זה חלק מהמשחק, חבל מאוד שזה היה בצד שלנו ולא בצד של הפועל פתח תקווה. עכשיו נשאר להיאבק על המקום השלישי בליגה, לכרטיס לאירופה, ואולי גביע המדינה, מכבי תל אביב בשבת, זה לא יהיה קל. זה לא יהיה קל, מהעוד שהיום שיחקנו 120 דקות, ושחקן הורחק, ושחקנים מתחו שרירים, נראה איך נעמיד קבוצה ראויה שתוכל לעבור את השלב הזה בגביע, ואם נעבור את השלב הזה, אני מבטיח שנגיע לשלבים הגבוהים. יוסי, תודה רבה לך. בבקשה. קשטן אומר, גביע טוטו שלישי שלי זה גביע טוטו רביעי של הפועל פתח תקווה, ובכך היא הופכת לסיינית, סיינית הזכיות במפעל הזה. ושימו לב לעוד דבר שקשטן אומר, אני חושב שאנחנו מתחילים לחזור לתקופה של שנות ה-50 וה-60, התקופה הגדולה של פתח תקווה. אני לא יודע אם זה מה שיהיה בסופו של דבר, אבל אם זה מתחיל עם גביע הטוטו הזה, יש לפתח תקווה למה לצפות. אתם זוכרים את פתיחת העונה הגרועה מאוד של פתח תקווה, דיברו שם כבר על ירידה, אווירה איומה, הקהל לא מגיע, אבל אז בא מהפך, בא קשטן, פתח תקווה בורחת מהתחתית, והיא קוצרת את ההצלחה עם גביע הטוטו הזה. אמנם בפנדלים, אבל ניצחון זה ניצחון, ועוד מעט הקפטן, רפי כהן, יבוא ויקח את הגביע הזה. מאיר שמיר מזכה במשיקה את כל אחד מהשחקנים שלו. באשדוד מנסים להקל את מה שקרה כאן. אשדוד רצה כל כך את התואר הראשון, הפסידה בגמר לפני שנתיים להפועל תל אביב 4-2, ומפסידה 4-2 בפנדלים גם היום. האוהדים המאושרים של הפועל פתח תקווה מלווים בקריאות את השחקנים שעולים לקבל את המדליות, ומצפים לקפטן ולהנפת הגביע. עוד מעט אחרי הנקת הגביע אנחנו נהיה באולפן מבט. ראית את החיבוק של מאיר שמיר עם דרור קשטן, רמי? בשביל זה יש פרשן. פרשן. כן, זה חיבוק, אתה יודע, היו יחסים מתוחים בין מאיר שמיר לדרור קשטן, אבל ברגע שדרור הגיע להפועל פתח תקווה בברכתו של הבוס הגדול, אז כל המחלוקות שהיו בין השניים, עוד כשמאיר שמיר היה בין הקובעים במכבי תל אביב בזמנו, אבל עכשיו הכל בסדר וכולם מאושרים. איצ'י מנחם, גדעון בריקמן ואבי לוזון הם אלה שנמצאים שם ליד הגביע. איצ'י מנחם הוא זה שיעניק את הגביע לקפטן רפי כהן. יושב ראש ההתאחדות לכדורגל איצ'י מנחם, הקפטן של הפועל פתח תקווה רפי כהן. יש כל כך הרבה סדרנים ומעט מאוד טקס. גביע הטוטו 2005 לרפי כהן ולהפועל פתח תקווה. גבירותיי ורבותיי, היה לנו כאן משחק כדורגל טוב. אמנם גביע הטוטו המפעל השלישי בחשיבותו, אמנם
קבוצות כמו הפועל פתח תקווה ואשדוד, לא מהעילית של העילית של הכדורגל שלנו, אבל נהננו, דרמה של שישה שערים, דרמה של פנדלים, ושמחה גדולה בסיום של הפועל פתח תקווה. דני נוימה, תודה רבה לך. תודה רבה לכל אנשי הצוות שעזרו בשידור הזה כאן. רמי וייץ אומר לכם, תודה רבה ולהתראות.